ערב טוב לכולם. אנחנו היום נדבר על תהילים קצת. קצת סודות שבתהילים, 3,000 שנה שמיליוני אנשים בעולם קוראים תהילים כל יום, לא רק יהודים, במקרה ולא ידעתם. זה ספר שפורסם להמון המון שפות, אפילו בסינית קוראים תהילים. והרבה קוראים והרבה משבחים והרבה מתפללים והרבה בוכים וכולי, ותודה, זה עניינים של חיים ומוות, אבל הרבה לא מבינים את העומק של התהילים. ככה שאם נדבר על זה קצת מדי פעם, זה טוב, אולי נעשה מזה סדרה אפילו, זה טוב שאנשים יבינו קצת את העומק של התהילים. לפני שנתחיל קצת לדבר בנושא, כמו שאתם יודעים, המצב עכשיו הוא מתחיל להתבהר. מה הפירוש? אתם זוכרים, אני כבר 20 שנה מדבר. התחלנו להגיד את זה לפני, אני יודע, בערך 10 שנים, שלפני שהמשיח יבוא, כל העולם יקום עלינו, כולל ארצות הברית, ואז אנשים גיחחו, מה פתאום, הברית האסטרטגית עם ארצות הברית היא איתנה מאי פעם. ראינו איך בתוך 48 שעות אתה נהפך מיידיד לאויב, שעושים צחוק מהראש ממשלה שלך וכל מיני, למרות שהרבה דברים שהם אמרו לצערי הם צדקו, אבל זה אפשר להגיד על כל הפוליטיקאים. יש פוליטיקאי שאי אפשר להגיד עליו כל מיני, שהוא תכיחן, שהוא זה, שהוא כזה. זה סתם, הכל בלוף. אבל מה הנקודה? הנקודה, מה צדקו, מה לא צדקו, מה הגזימו, זה פחות חשוב כרגע. הטון משתנה. אבל באמת הטון הזה, הוא לא רק התחיל מהיום, אלא יש כאן כמה בעיות. אמרתי את זה בשיעור של יום שני, יש מלחמה קרה בין ישראל לארצות הברית, יותר גרועה ממה שיש בין ארצות הברית לרוסיה. למה יש כזו מלחמה? אני אסביר לכם תכף דברים שאתם אולי לא שמעתם עליהם. כי גם שחצן. לא, אני מדבר על, אני בלי הערות ביניים בבקשה. אז אם אפשר את המחברת, תודה. תזכה למצוות, עשית איזה זריז. אולי אפשר להסיק אותך, אני אשלח לך קנטרק. טוב, 5 דקות הוא הלך בי, כל הכבוד. טוב, בכל אופן, העניין הוא ככה. יש מלחמה רצינית בין ישראל לארצות הברית בנושא אחד שהוא חשוב מאוד, שהוא מביא הרבה כסף. מה הוא? מכירת נשק. מכירת נשק להמון מדינות בעולם. דרום אמריקה, הודו, מדינות ערב. אז מדינות ערב, כולל איראן, פקיסטן, כולל הם בכיס של רוסיה כבר הרבה הרבה שנים. אין על מה לדבר. הם בברית איתנה עם הרוסים מאז ומתמיד. תמיד היה ישראל בכיס של ארצות הברית, אירופה, ארצות הברית, זה היה גם כן מסוג כזה. פתאום נהיה מצב שמדינה קטנטונת בגודל של ניו ג'רזי, ישראל, נהפכה למעצמת נשק. יש כמה חברות בארץ, תעשייה אווירית, רפאל, אלביט, כל מיני חברות כאלה שמייצרות מערכות מאוד מתקדמות של נשק. וכמו שאתם כבר יודעים, הישראלים הם מאוד מאוד חכמים ומאוד נבונים בתחום הזה, בהייטק, והם מפתחים מערכות נשק שהן הרבה, לא קצת, הרבה יותר טובות משל האמריקאים. אני למשל, שהייתי בצעירותי בצבא, בחיל האוויר, אז הגיעו המטוסי F-16 אז, שנת 1986. אז אני הייתי בטייס של חיל האוויר בדרום, והגיעו מטוסי F-16 חדשים מארצות הברית, F-16A, F-16B, אחר כך C, אז זה כבר היה שינוי דרסטי בעוצמה של חיל האוויר, כי עד אז היה אייץ, סקיוק, פנטום, סתם מטוסים. פתאום, כן, פתאום כפיר, כל מיני מטוסים כאלה שהם, איך אומרים, בפנסיה. פתאום התחילו להגיע F-15, F-16, אז הצבא קיבל שדרוג. אבל מה? לא הרבה יודעים שאנחנו היינו מפרקים את כל המערכות שהאמריקאים שמו במטוסים ומחליפים אותם למערכות של ישראלים. זה מדבר איתכם שנת 1986, לפני 30 שנה, אני הייתי עושה את זה, הייתי פותח את הפאנלים, היו מנואלות כאלו, זה הכל בנו עם פאנלים וברגים. פותחים את הפאנל, יש קופסה, אף אחד לא יודע מה זה, לא מגלים לך כלום. אומרים, תפרק את הפלאג, תוציא את כל הקופסה הענקית הזאת, שזה איזה מחשב מאוד מאוד מתוחכם, תוציא אותו החוצה, תרכיב את זה במקומו. זהו, ואף אחד לא יודע מה. זה דברים שהאמריקאים עצמם לא היה להם. זה הישראלים היום מוסיפים למטוסים כוח שאין את זה במדינות אחרות. היו כל מיני דברים, היו עושים כל מיני ניסויים, היו מביאים כל מיני דברים שבנו אותם בארץ, מרכיבים, אומרים אסור ללכת פה, מי שילך פה יהיה עקר,
זה עושה שעולה, עושה כל מיני דברים, היו, מה, דברים היו ממש מתוחכנים, זה גם לפני 30 שנה. היום הם הרבה הרבה יותר טובים. הישראלים, הם, אתם רואים שהם, כל העולם הטכנולוגי התפתח מישראל. אינטל, מייקרוסופט, אפל, כל הדברים, כל הציוד של הבתי חולים, הכל מתחיל ונגמר בארץ. אז למה אני אספר לכם את זה? כיוון שהישראלים הולכים ומשתכללים, אז הם מקבלים חוזים יותר ויותר גדולים ממדינות אחרות, שזה בא על חשבון ארצות הברית. עכשיו, במיוחד שהכלכלה פה היא במצב הכי גרוע שהיה בהיסטוריה. אף פעם לא היה מצב כלכלי כל כך אנוש כמו עכשיו, שכל מדינת ארצות הברית היא בפשיטת רגל טוטלית, בכל התחומים. מה הפירוש? הם לא יכולים לשלם את הריביות על ההלוואות שהם לקחו ממדינות. זה ממש בן אדם שהוא בבנקרפסי. אז זהו, הסינים בעצם הם בעלי ארצות הברית היום. אם הם יצטרכו לממש, לתת להם 16 טריליון דולר, זה ימוטט לא את אמריקה, זה ימוטט חצי עולם. או את כל העולם, אני לא יודע. זה מכה שאי אפשר להתאושש ממנה. בכל מקרה, כולם כבר מבינים את המצב. אני אגיד לכם דבר שקרה לפני כמה ימים. אתם זוכרים שבמלחמת, במלחמה האחרונה עם החמאס, צוק איתן, פתאום האמריקאים הודיעו שהם מפסיקים לשלוח נשק לישראל. עצרו את המשלוחים ליומיים. לא היה רציני, יומיים בערך, הפסיקו לשלוח טילים. טילים של מסוקים. למה? ראו שמסוקים מפציצים שם בעזה את המחבלים הרוצחים, והאמריקאים שעושים את זה יום ולילה בכל מיני מדינות, בעיראק, זה, שתוכנים אותם שם יום ולילה את המחבלים, פתאום נהיו מורלים, חסידי אומות העולם, נותנים לנו נאומים נגד הרוצחים, כן? אבל מה קרה? הם הפסיקו את הנשק. כל העם בישראל רתח. מה זה? הם לא מתביישים? אנחנו בעלי ברית איתם. פוטין שעושה הסכם עם מישהו, הוא מקיים את ההסכם. הוא חתם עם איראן. מה שלא יהיה, הם לא עוזבים את איראן. כל העולם קם עליהם, הם מגנים על איראן יום ולילה. סין, אותו דבר. מדינות ערב, אסד, רודן, רוצח, היטלר קטן. לא עוזבים אותו. עשינו איתך הסכם שאנחנו מאחוריך, כל העולם יקום עליך, נלחם בשבילך. הביאו אוניות, הביאו אוניות רוסיות, אמרו לארצות הברית, רק תנסו להפציץ את אסד. יהיה לכם מלחמה איתנו. זה נקרא בעלות ברית. איזה בעלות ברית יש לישראל? טורקיה, שונאים אותנו לא פחות מכל הערבים. איזה בעלות? ארצות הברית, תראו מה הולך פה. לא צריך להראות לכם מה הולך פה. איזה יש לנו? אין לנו בעלת ברית אחת נורמלית. אז עכשיו, ישראל וארצות הברית, כמה פעמים ישראל פיתחו נשק, זה דבר שמאוד עכשיו נוגע למצב, לעתיד שלנו, בגלל זה אני נכנס לזה. אני לא עכשיו באתי לתת לכם שיעור בפוליטיקה, תכף תבינו לאן אני מגיע. אז עכשיו, לפני הרבה שנים, ישראל פיתחו מטוס קרב בשם לוי. הוא היה אמור להיות יותר טוב מהמטוסים האמריקאים. האמריקאים ידעו את זה. אחרי שהמטוס היה גמור, נתנו לנו לבזבז הזה מיליארדים והמון המון שנים של פיתוח, אמרו לנו, תגנזו את המטוס, אם לא, אנחנו גומרים איתכם. מטוס אחד לא תמכרו. מטוס גמור! השקיעו בו הון של מיליארדים ועבודות ומנדסים ושנים של עבודה, גנזו אותו, זרקו אותו את המטוס הזה לעזאזל. היינו יכולים, לכל מטוס כזה היום היו מוכרים אותו ב-140 מיליון דולר. אם היום מייצרים אותו בישראל, היום מייצרים אותו ב-20-30 מיליון דולר, מוכרים אותו ב-140. היום מוכרים את זה לכל העולם, היינו מרוויחים מאות מיליארדי דולרים. הם לא נתנו. זה היה הורס להם את השוק. גנזנו. אחר כך המצאנו איזה מטוס ריגול, יחרירו אותנו לגנוז. אחר כך עשינו עסקה עם סין, שימכרו להם מטוסי ריגול, הם עצרו את העסקה. עכשיו קרה דבר מאוד מעניין. כל הפעמים הקודמות שישראל חתמה חוזה, אם זה סתם חוזה זניח, הם מעלים ממין. אבל אם זה משהו רציני, ישר מתחילים להפעיל מכבש לחצים. הפעם, ישראל חתמה הסכם עם הודו. האמריקאים רצו למכור להם 8,000 טילי ספייק. העלות של העסקה, $500 מיליון. בתור התחלה. 500 מיליון דולר. האמריקאים התחילו ללחוץ. מי הציל את המצב? מלבד הקדוש ברוך הוא כמובן, ההודים. ההודים אמרו לאמריקאים, אנחנו החלטנו ללכת עם ישראל. אמרו להם האמריקאים, אם תלכו איתנו, אנחנו עוזרים לכם, ניתן לכם הטבות, אנחנו מעצמה, אנחנו זה, באום, כל מיני דברים, נותנים להם כל מיני ממתקים. אמרו להם ההודים, אתם שקרנים ולא אמינים.
כל מי שהיה בן ברית איתכם, תקעתם לו סכין בגב. מובארק, זרקתם לו תוך שעה לכלבים. באמצע המלחמה עצרתם לישראל, למדינה הכי ידידותית שלכם, אספקת נשק במצב חירום. אי אפשר לסמוך עליכם. בזכות ההפסקה הזאת של היומיים, שכמעט ולא השפיע כלום על המלחמה, בזכות זה שהם הפסיקו לשלוח טילים למזוקים ל-48 שעות, ישראל קיבלה חוזה של 500 מיליון דולר, וזה רק התחלה. יש עוד חוזים גדולים מאוד עם הודו, שהיא צרכנית נשק מספר אחד בעולם. בקיצור, עשרות אלפי ישראלים, יהיה להם עכשיו עבודה לעוד כמה שנים, וזה משפיע על כל השוק הכלכלי, על המורל בארץ, משפיע על המון דברים. בזכות הצבועים האלה, יפה נפש, שרוצחים יום ולילה ערבים במזרח התיכון, ומענים אותם בגואנטנמו, ואומרים לנו שאסור לנו, וכל הזמן נותנים את הסיסמאות, ישראל יש לה את הזכות להגן על עצמה, אבל במציאות הכל שקר. לא רק זה, בשנת 2016 יש אולימפיאדה בריו דה ז'נרו. גם כן איזה אירוע ענקי. ישראל זכתה. מי זכה במכרז? ישראל. הישראלים הקדימו את האמריקאים. הם יאבטחו את האולימפיאדה גם כן בכמה מיליארדים טובים של רווח. עם כל הציוד ועם כל הסוכנים והמדריכים. כל מדינות דרום אמריקה, מלבד ונצואלה ועוד כמה, רובם כמעט, צורכות כבר נשק בבסיס קבוע מישראל. ישראל לאט לאט עוד מעט תעבור את ארצות הברית וגם תעבור בסוף את רוסיה. רק מה. השאלה איזה השלכות יהיו לזה. ברגע שהם יראו מה שקורה עכשיו, שאנחנו חוטפים לזה עכשיו, עד עכשיו, הם כמו היינו כלבלב שלהם. נותנים לנו סתירה, אנחנו עומדים בפינה ארצה. אבל עכשיו ההודים אמרו להם, לא נקנה ממכם בכל מקרה. אז אין להם מה יש להם לקפות עלינו. ההודים לא קונים ממכם, לא סומכים עליכם. בקיצור, יש כאן דבר מאוד מעניין. זה דבר אחד שקרה, וזה מה שגם גורם להם עכשיו סוף סוף לשחרר רסן. עד עכשיו הם שנו את נתניהו מההתחלה, זה לא מהיום, זה כבר הרבה שנים. שונים את יצחק שמיר, לא שנו. הרי ניסו לשכנע אותו להחזיר את רמת הגולן, שטחים, עשה מהם צחוק, לא נתן כלום. הם שונים את כולם. מי שנכנע להם הם בסדר איתו, מי שלא הם לא נותנים, אבל עכשיו הם כבר ראו שבמילא גם לא שומעים להם, גם לוקחים להם את השוק, גם זה, אז מה אנחנו צריכים להגן על ישראל? אז הברית נשברת עכשיו, נשברת, כבר התחילו להגיד דברים, האמת יוצאת לאור. אבל למה אני אומר לכם את זה? כי זה משפיע על כולנו, יש פה 6 מיליון יהודים במדינה הזאת. מתחילת מבצע צוק איתן, הפעולות היזומות נגד יהודים וישראלים בארצות הברית עלו באלפי אחוזים. פעולות יזומות. לא סתם איזה נאצי שהולך ברחוב ושרף אוטו של יהודי או שזרק עליו בקבוק. ולא מדברים על זה. פעולות של ארגונים. חרמות, מלחמות, החרמות של מוצרים, כל מיני החלטות משפטיות נגד דברים של יהודים. הכל עלה באלפי אחוזים. וזה רק ההתחלה. מתקיימים בנו הדברים של הנבואות שנכתבו לנו בתלמוד לפני 2000 שנה, שאין לנו בסוף על מי לסמוך, אלא אך ורק על אבינו שבשמיים. עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. הגמרא אמרה, והנביא זכריה כתב זה לפני 2500 שנה, שבמלחמה האחרונה יעלו כל אומות העולם על ירושלים. היום אתם כבר רואים, תראו, כבר מדברים על ירושלים, מה אין לכם רשות לבנות? זה שלנו. אתה לא יכול לבנות. קו ירוק, קו אדום, כל שטויות הבל הבלים. הרי איזה מין נוצרים אלה? בדת שלהם כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן את ירושלים ליהודים. למה הם באו ובנו עשרות או מאות כנסיות בירושלים? למה הם באו לעיר הקודש? מה כל החזון שלהם הזה שהיהודים יעלו לארץ ויבנו שם מדינה? לפי הדת הטיפשית שלהם, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז לפי הדת שלהם, הם צריכים להגיד לערבים, מה אתם בכלל מדברים על ירושלים? בדת שלכם זה לא מוזכר, בדת שלנו של היהודים כתוב מפורש, שזה שייך ליהודים, מה? תתווכחו על חיפה, תתווכחו על יפו, בסדר, נבין. אבל ירושלים, איפה יש ויכוח בכלל? התנ"ך זה מסמך אלוקים, אנחנו נוצרים, אנחנו 2 מיליארד נוצרים בעולם, אנחנו מאמינים בספר הזה, במה שהם קוראים לזה Old Testament, הברית הישנה. שם כתוב מפורש, בכל התנ״ך, כל זה, ירושלים שייכת לנו.
אבל תראו איזה צבועים הם. מצד אחד הם יושבים בכנסייה יום ראשון וקוראים את דברי הנביאים, איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, נתן לנו את ארץ הקודש ואת ירושלים. לא עוברים 10 דקות, מה הם עושים? נכנסים למשרד שלהם, הם מתחילים עם כל השקר והפוליטיקה. מה רואים פה? זה אין היגיון. היית חושב, איזה מין דתי אתה? למשל, אצל הערבים אין צביעות בענייני דת. מה שהם מאמינים, הם מלחמים עד הסוף, אין פשרות. אם הערבי תפס יהודי ורוצה לשחוט אותו, תציע לו $1,000,000 מזומן, הוא לא מוותר. הציעו להם כספים, הם לא מוותרים. אלא אם כן זה ממש כספים ענקים, אז הם עושים חשבון, ניתנו לנו $30,000,000, נשחרר 2 אנגלים, ב$30,000,000 נרצח 200. זה לא שהם משחררים באמת. יהיה לנו עכשיו יותר נשק, נרצח הרבה יותר. כל המזימה שלהם זה לרצוח. אבל הם הולכים עם הקו שלהם בלי התרפסות, בלי צביעות. בפנים הוא אומר לך, נשתה לכם את הדם, ניקח לכם את הארץ, נרצח פה את כולכם. הוא אומר לך את זה בפנים. לא בא לך עכשיו כמו האירופאים, מחייכים לך, איך שאתה מסתובב, מצביעים נגדך. אבל אני קיבלתי קצת שוק השבוע. זה לא סוד בשבילי שאני יודע שהם צבועים. אני חי פה במדינה הזו כבר 25 שנה, אני יודע מה הולך פה. כל החיוכים המזויפים במעליות, שאתה נכנס, "Hi, how you doing?" זה... עוד לפני שגמרו את המשפט, נמחק החיוך המזויף. אני מכיר את זה, זה לא משהו חדש. אבל ראיתי משהו ממש מזעזע. מי שיזם את החרם האירופאי על ישראל, מי הוא? אובמה. מי יזם את החרם? איך קוראים לו? קרי. ג'ון קרי. ג'ון קרי. זה שבא עכשיו לעשות כביכול שלום, הולך... הוא זה ששכנע את האירופים להתחיל עכשיו להפעיל לחץ על ישראל ולעשות עליהם חרם בעולם. נגד ההתנחלויות. זאת אומרת, תראו איזה צביעות. הוא בא ומחייך לך, אנחנו איתכם, אנחנו מגינים עליכם באום, אנחנו עוזרים לכם, תשבו בשקט ותשמעו בקולנו, אבל את כל מה שהם רוצים להכניס לנו את הסכין בגב, הם הולכים דרך מקומות אחרים. אלה פלאים. שלא לדבר על כמה פעמים הם הלשינו על סוכני מוסד, כדי להציל אנשים אחרים שהיה להם אינטרס, כל מיני דברים כאלה. מה שהם עשו עכשיו, שהם אמרו... אז עכשיו... אז עכשיו מה יוצא כאן? כוח ההרתעה שלנו. שמחה, אני אמנך דגע בסוף. כן, אז עכשיו... עוד דבר נפל השבוע בארץ. מאז קום המדינה, השמאל שולט במדינה. הנה בן גוריון וחבריו, מפאי, שמפאי, הקומוניסטים, הפנקס האדום, מאז ומתמיד הם מרגישים שהם בבעלותם המדינה. למרות שמי שבנה את המדינה זה חרדים. בשנת 1880 חרדים מאירופה באו והקימו את המדינה. ובאלף דלת גורדון או בתחכמוני מספרים לכם שהציונים מרוסיה ופולין מסרו נפש וטרומפלדור וחבריו הצילו את הארץ ובנו את הארץ. אבל האמת האמיתית היא, תבדקו, אתם לא צריכים להאמין לי, לכו תחקרו. שבשנת 1880 הייתה עלייה הראשונה, והם היו כולם אשכנזים, חרדים, חסידים עם פאות וכובעים שחורים, שבאו מאירופה וקנו את הביצות והתחילו לייבש אותם. והם לא היה להם שום ידע בחקלאות. הם הגיעו לארץ הקודש, רק בגלל האידיאולוגיה של התורה. מה להם לעזוב את גרמניה, לעזוב את כל המדינות שלהם, חיו כמו מלאכים שם. לעזוב את הכל ולגוב במקום של מלאריה ואנשים מתים ואיבולה וכל מיני דברים אחרים. הרי היו מתים שם אנשים מהמלאריה, מהיתושים, מכל הזה, קדחת ושחפת היה. אז אנשים מתו, המון עשירים באו מאירופה, אשכנזים, עזבו את החיי לוקסוס שהיה להם, כדי למסור נפש על ארץ הקודש. זה אף חילוני לא היה מסכים לעזוב וילה בניו יורק או בגרמניה ולבוא ולגור במקום של ביצות מוקף בערבים. מי יסכים כזה דבר? אלא אם כן זה עניין דתי. מה יצא מכל זה? הם הקימו את פתח תקווה, דגניה, ראש פינה, ראשון לציון. זה היה הבסיס. אחר כך באו הקומוניסטים, השתלטו כמובן על הארץ, כי הם היו הרוב, והתחילו לעשות חוקים של רוסיה, של לנין, פנקס אדום, הסתדרות, אין לך פנקס, לא תקבל עבודה, כל הדברים האלה. ברוך אתה, אדוני, אני אומר לך, עולם שהכל יהיה בדברו. וככה השתלטו על הארץ, ואז שהתחילו להביא מהגרים יהודים אחרים, מתימן, מכל מיני מקומות, כפו עליהם לגור במעברות, ולעבוד בשבת, כי אם לא, הם לא יקבלו פנקס אדום, וכפו על כל התימנים שהיו כולם חרדים, כפו עליהם תוך דור אחד, כמעט כולם נהיו חילוניים. דור ראשון היה סעדיה אמורי,
הדור שני היה יפת, הבן שלו שהיה מסורתי, דור שלישי דנה אינטרנשיונל, שם רשעים מרכב. נכד או נכדה, אני לא יודע מה להגיד. איך נכנכד עם קו נטוי ה'. של מי? אתם תחליטו מה הוא. של מי? של ה... נכד של מי? נכד של מורי רב תימני. שומע? הסבא היה רב, מורי, יושב על הרצפה לומד גמרא, האבא היה דתילוני, והנכדה או הנכד, לא יודע איך לקרוא לו, או לה, כן, אם אני אקרא לו, יש כאלה שיפגעו. כן, אם נקרא לה, יש כאלה שיפגעו. איך אומרים? זה משהו אינטרנשיונל. כן, בקיצור, זה המציאות של הארץ. או שנהיה החילה הזאת, או שנהיה רוצחים בבתי סוהר, או שנהיה כל מיני דברים אחרים. למה? כפו על המסכנים האלה לעבוד, לא היה להם ברירה, לא היה מה לאכול. מה, אתה רוצה לעבוד? קיבוץ, כך וכך, יום שבת, 9 בבוקר. אין ברירה, אתה לא, אין עבודה, מה יעשו? הילדים מתים ברעב, מעברות, קור, נוזל עליהם מים, לקחו להם את הילדים לקיבוצים. חודשים לא ראו את הילדים, חטפו להם ילדים לנצח. ראו, יש להם איזה 6, 7, 10 ילדים, לקחו איזה סעדיה קטן חמוד, לקחו אותו לצפון תל אביב. גירו אותו, הפכו אותו להרשקוביץ. אתם צוחקים? יש אלפי משפחות של תימנים עד היום בוכים על הילדים הנהדרים. אמרו להם, הם מתו. וחטפו להם, גנבו להם ילדים. מה שעשו במדינה שלנו, עוד 1,000,000 שנה לא יספיק אלא לספר על הדברים הנוראים שעשו יהודים ליהודים. בעיקר מאלה שבאו אז באמת, כן. אז עכשיו מה שקורה פה, שימו לב דבר מאוד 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 מעניין שקרה השבוע. אחרי שלטון של מעל 60 שנה שהשמאל שלט במדינה, אתמול נפל דבר בישראל. מה קרה? הרי כל פעם שיש ממשלת ימין, זה סתם תמונה על הקיר. אין להם שום כוח, סתם. עושים חוקים, בא בגץ, הערורים האלה, שונאי הדת ושונאי ישראל. כל דבר שהם בעד היהודים, מיד הם מבטלים. משחרר טעות, הרוצח, זה לא חוקתי, נועל שכן. אסור לחייל להתחבא מאחרי מחבל, זה לא הגיוני, מה זה זה? זה הוא בעצמו מחבל, מה זה זאת אסור? מה, שהחיילים שלנו ימותו? מה זה השטויות האלו? אבל הם עושים הכל כדי, כביכול להיות הומנים, אבל איזה הומנים? כל המתאכזר על הצדיקים, כל המרחם על הרוצחים, סופו להתאכזר לצדיקים, זה חז"ל מפורש. מה עשו? כל דבר שהממשלה בעד, הם נגד. אבל השבוע הממשלה קיבלה אומץ, לא יודע למה לקח להם 50 שנה, מאז בגין כבר יש שלטון ימין בארץ, זה כבר מזמן היה צריך לקרוא. פתאום העבד יצא מהבקבוק, והחליטו אתמול בממשלה, הגיעו מים עד נפש. כל פעם שהם יבטלו חוק שעשינו, נחוקק אותו מחדש. הייתם צריכים לראות את השמאלנים, מה קרה להם אתמול שהם שמעו את זה. שלשום זה היה. הם יצאו מדעתם. סכנה לדמוקרטיה! זה הסוף של המדינה. שר הביטחון החליט, יהודים וערבים לא ייסעו באותו אוטובוס. סכנה ליהודים, הם רוצחים אותנו, יש פה בלגן פה, מה? ילד רוצה לנסוע באוטובוס, יושבים פה מחבלים באוטובוס. זה בשטחים, זה לא צחוק. זה לא ערבים יפו שעוד קצת אילפו אותו, נהיה אזרח. למרות שגם הוא מחבל. אין פה הבדלים, זה, האידיאולוגיה של כולם זה לחסל את כל היהודים בכל העולם. זה לא משנה איפה הוא גר, ביפו, בערב הסעודית או בעזה. לעולם זה לא ישתנה, לעולם. כל עוד יש את הדת הארורה הזאת, האסלאם, זה לעולם לא ייגמר. לעולם אפשר להגיע איתם להסכמים, לעולם, הם יש להם חוק באסלאם, שהרבה לא יודעים אותו, שהם חייבים לשחרר בדם, במוות, כל אדמה שהייתה אי פעם בבעלות אסלאמית, אפילו לשעה אחת. אפילו אם הם הצליחו לכבוש אדמה לשעה אחת, והבעלי האדמה כבשו את האדמה ביד חזרה, עכשיו יש להם חיוב מן האסלאם להילחם עד לנצח, עד שלא לוקחים חזרה את האדמה. לכן הם רוצים גם את ספרד, הם רוצים כל אדמה שהם אי פעם הם שלטו בה, ידעתם את זה? לא רק ישראל, ישראל זה כמובן זה להרוג שני ציפורים באבן אחת, גם לחסל את היהודים וגם לקחת את האדמה, זה כבר צ'ופר בשבילה. יגמרו ישראל, ילכו גם בספרד, ירצו גם את ספרד לקחת. אין להם מנוחה עד שלא ירצחו את כולם,
זה מה שהולך פה. ומרור השם, מתוך הברבריות שלהם, הם רוצחים אחד את השני. זה המזל שלנו שהם לא מאוחדים. אם היה ביניהם אחדות, יום אחד לא היינו מתקיימים. אמרתי את זה, חס וחלילה, חס ושלום, הם רק היו עושים יום אחד שלום ביניהם. יום אחד. היו אומרים, רבותיי, להיום 24 שעות, ערבים לא הורגים ערבים. לא נלחמים בערבים. שיעים, סונים, כולם ביחד צעדה לארץ ישראל. צעדה. בלי נשק, ככה. שכל הטלוויזיות יצלמו, באנו כולם ככה עם דגלים לבנים. נכנסים עכשיו, באים לארץ, שוברים את החומה. מה אתה יכול לעשות? מה, תתחיל לראות עליהם? או אתה הורג מחבל אחד, כל העולם קם עליך. מה תעשה? אבל לך 1.8 מיליארד, ילדים, זקנים. הרי הם תמיד מתחבאים אחרי הנשים. ישימו אלפים של נשים בשורות הראשונות, וילדים עם תינוקות ככה, ויבואו לך לארץ, ונגמר הסיפור. נדחפו. מה יעשו החיילים? הם ישברו את החומות, ישברו את הכל. זה אלף מיליונים של אנשים. מה? יבואו פטישים, יבואו, יפוצצו, ישימו פרימונים, יפוצצו. מה יעשו החיילים? יתקשרו לביבי? ביבי, תציל אותנו. יש כאן 1.8 מיליארד מחבלים בדרך. נגמר הכל. ואיך שהם ייכנסו לארץ, מה אתם חושבים יקרה? שהם כבר היו בתוך הארץ, הם יתחילו לתפוס כל מי שהם רק רואים וישחטו אותו, מה? עם נשק, בלי נשק, זה פוגרומי, מה? מה יעשו? יש יהודי שיכול להילחם בהם, יבוא לך 50 עליך, מה תעשה? בקיצור, אם הקדוש ברוך הוא היה מסכים, בתוך שעה אחת הם היו גומרים את כולנו במכה אחת. שעה אחת נגמר הכל. רק מה? הקדוש ברוך הוא מסכסך ביניהם כל הזמן. זה מה שאומרים בהגדה של פסח. בכל דור ודור עומדים עלינו בחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כבשה אחת בין 70 זאבים, וגם בעזרת המוסד. המוסד גם יש לו יד בקלחת. המוסד גם עושה ביניהם סכסוכים כל הזמן. כל מיני עניינים מלכלכים על זה, והוא מקבל, אתם יודעים, חמומי מוח. אומרים לה, הוא אמר עליך ככה, והוא עשה ככה, ומחיחיממו בין מצרים לחמאס. תכלס, איזה סיבה יש בעולם לחמאס ולמצרים להרוג אחד את השני? הרי שניהם יש להם את אותו חלום, לחסל את היהודים. וחמאס לא רוצה לכבוש את מצרים. אז מה קורה שהם כל הזמן הורגים אחד את השני? הקדוש ברוך הוא מסכסך ביניהם. חיזבאללה, כבר, היה להם כבר את הכוח לחסל אותנו, זה לא צבא קטן, כבר יש להם עשרות אלפי לוחמים עם נשק ואיראן מאחריהם ורוסיה ואי אפשר לעשות להם שום דבר, יש להם טילים בגודל של הבית הזה. אלפים, 100,000 טילים אומרים שיש להם. מה נעשה אם הם יתחילו לראות 100,000 טילים אחד אחרי השני כל שנייה? זה נופל בכל הארץ, זה לא טיל של הערבים רקטות. כל טיל בגודל של מסעית. איינשטיין מצא פתרון טוב. כן, איינשטיין, זה גיבורים בלדבר. אבל אתה יודע, אתה יודע טוב מאוד שהפתרון של איינשטיין, הסיכוי שהוא ייכנס לתוקף, הוא יותר מקלוש. זה אף פעם לא יקרה, אלא אם כן כבר יהיה ממש משהו ש... למה ביבי נלחם בירד? אז הנקודה היא ככה, תשמעו טוב. בלי הערות, פליז, בבקשה. לא, שאלה? בלי שאלות, בלי שאלות. אסור שאלות, אסור. אסור באיסור התכלית. זה בעשרת הדיברות מופיע, לא תשאל באמצע שיעור תורה שום שאלה. זה לא מוקד, אנחנו לא בכלבות. זה לא מוקד עכשיו, איך קוראים לתוכניות האלה, שהם יושבים כולם וצועקים אחד על השני? זה לא דיאלוג, זה מונולוג. יפה מאוד. פה זה דיקטטורה, בחוץ זה דמוקרטיה. בקיצור, אז עכשיו מה שקורה, שימו לב, בארץ פתאום השמאל נכנס ללחץ. מה? אין לנו יותר כוח. עד עכשיו שלטנו בבית משפט, כל מה שהממשלה עושה, זה מזכיר לי את הבדיחה, איזה 9 שחורים מאפריקה הלכו בטיול במדבר. פתאום הם מצאו בקבוק. פתחו את הבקבוק, יצא השדון הזה, הג'יני. ענן כזה יצא, שלום. הצלתם אותי אחרי 1,000 שנה שהייתי לקוט בבקבוק. הילד, מה? מה בקשתכם עד חצי המלכות ותן? האלה, השחורים, אמרו, מה? מה שאתם רוצים אני עושה בשבילכם? אתה יכול להפוך אותנו ללבנים? אומר, איזה שאלה? רק תבקשו. אז הראשון אומר, תהפוך אותי ללבן. עושה לו ככה, נותן לו מכה בראש, נהיה בלונדיני, שוודי. נהיה שוודי. אומר השני, גם אותי אתה יכול? אומר, כן, איך אתה רוצה? אומר, אתה עושה אותי ג'ינג'י. תן לו איזה ככה, כפה קטנה, נהיה ג'ינג'י. בינתיים השחור האחרון ברשימה, הוא מתגלגל מצחוק. אז כולם מסתכלים עליו, מה יש לו זה? הוא השתגע.
הופך את השלישי ללבן, את הרביעי, את החמישי, והוא מתגלגל מצחוק, וכולם מסתכלים עליו, מה יש לו במשוגע עכשיו? אנחנו הופכים סוף סוף להשתחרר מהעבדות, וזה צוחק. בסוף שהגיעו לאחרון, אומר לו, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה שתחזיר את כולם להיות שחורים. כל אחד הייתה לו בקשה. אז זה אותו דבר פה. הממשלה מחוקקת חוקים, שמחים, פעם ראשונה, פעם שנייה, עבר. או, סוף סוף משהו לטובת היהודים. בא השמאלני הארור הזה שיושב בבית משפט, עם כיפה, בלי כיפה, זה לא משנה כבר היום, ערב רב. זה לא אומני. זה נגד שלטון הדמוקרטיה. שימותו ילדים יהודים, זה בעד שלטון הדמוקרטיה. מי זה מעניין הדמוקרטיה? טיפש מטופש. אנשים הורגים אותך, יש פיקוח נפש, זה מה שמעניין אותך, שלטון הדמוקרטיה עכשיו? מי זה מעניין? היהודים מתים כל יום בגלל הדמוקרטיה המטופשת שלך. תתחיל לסתום את הביוב שלך, ותתחיל להבין מה הולך פה. מה, אתה לא רואה שמתים יהודים בגלל החוקים שאתה מחוקקים? כמה חיילים נהרגו במלחמה הזאת סתם? כולם! כולם מתו לשווא. אם זה היה צבא רוסיה, אחד לא היה מת. היו דורסים שם את כולם בצורה כזאת שלא, הם היו רצים, בורחים למדינות ערב, אחד מהם לא היה מעיז לחזור. כל הסיבה שמתו חיילים בגלל שמשתמשים בהם כפיתיון. נכנס לתוך בית, שמים לו חוט עם מוקש, מתפוצץ עליו הבניין. ככה כולם מתו. אבל צבא אחר מפציץ, מנקה את הכל מן האוויר, טנקים שואטים, מוחקים את כל הבתים. לא נכנסים בכלל חיילים לסמטאות. מי היום מכניס חיילים לסמטאות? שם נלחמים באייסיס, בדאש, מפגיזים את כולם שיירות מן האוויר. מה, יכניסו לשם חיילים שיהרגו? צבועים ומנובלים שאין דוגמתם, לא אכפת להם מזה שיהודים נהרגים, חיילים נהרגים של להגן על מחבלים. בשם הדמוקרטיה. אז עכשיו הם בלחץ. פתאום שר הביטחון החליט, יהודים וערבים לא ייסעו באוטובוסים. מה קרה מיד? קיבל טלפון. היועץ המשפטי לממשלה. מה זה? אפרטייד. אני רוצה הסבר מיד. הוא פוחד ממנו. למה הם מחזיקים אותך כמו סרטן אלה? אלה שלטון החוק. המדינה שבויה בידיים של השמאלנים, הערב רב, שונא השם. שימו לב, שונא יהודים, שונא ארץ ישראל, אוהבי ערבים מחבלים, אוהבי הומואים, שונאי דתיים, שונאי תורה, שונאי השם, הכל ביחד הולך אצלם, אצל השמאלנים האלה. אתה לא מוצא שמאלני שאוהב השם, זה נדיר ביותר, אולי אחד לאלף, אולי. תמיד זה עסקת חבילה, זה שונא השם, שונא יהודים, שונא מתנחלים שמוסרים נפש כדי להציל את המדינה בכל מיני חלקים של ארץ ישראל, כדי שלא ישחטו אותנו ויגיעו עד תל אביב, הרי הם החומה שלנו. הם, אם לא שם, אז יקחו אותם. הנה, לקחו את עזה, עכשיו יקחו את אשדוד. עכשיו, לאן תגיע בסוף? הם היו החומה שמוסרים נפש, הילדים שלהם נרצחים כדי שהמדינה לא תתכווץ. מצד לצד של ישראל, נסיעה של רבע שעה. מהירדן לים, רבע שעה נסיעה. שמעתם את זה? 10 מייל. מכפר סבא לים. זה כבר ערבים שם. רבע שעה, 20 דקות נסיעה. צחוק, זה כמו מפה למנהטן. זה המדינה שלנו. ומה הם עושים? כל מה שהם רק עושים כדי למוטט את המדינה, עד שהמדינה בסוף תתמוטט לגמרי. עכשיו אתם יודעים מה יקרה כזה דבר? שאם המדינה תתמוטט, הערבים ייכנסו לבסיסי הצבא וישתלטו עליהם? צריך להגיד לכם מה יהיה שם? מה נגיד אז? יגידו הבג"ץ, אנחנו מתנצלים. לא צפינו שזה יקרה. מה לא צפית? טיפש מטופש. אתה לא רואה שהם משתלטים לנו על המדינה, על שונאי ישראל? מי אכפת לו מזכויות אזרח? מי אכפת לו מהומניות? זה האנשים שמצהירים לך יום ולילה שעד שהם לא ירצחו אותך ואת הילדים שלך ואת כל החברים שלך, הם לא ינוחו לרגע. מה, מרגע זה ועלה כל הזכויות שאי פעם היו להם בטלות מיד. איפה יש מדינה שמרגל מסר סודות לאויב ומשלמים לו עדיין משכורת מהממשלה ועוד עושים משחק כדורגל למענו, להודות לו? מרגל. תארו לכם שפה היאנקי בארצות הברית יעשו עכשיו באצטדיון הצדעה לג'ונתן פולארד. אף על פי שהוא מעולם לא הזיק לאמריקה, הוא לא שונא אמריקה, הוא אמריקאי, הוא אוהב את אמריקאי,
רק מה? הוא רצה לעזור לישראל נגד איראן, בתור יהודי. אז הוא רק אמר לישראל דברים שאמריקה יודעת על איראן, ולא רצו להגיד לישראל בגלל הצביעות שלהם. זה מה שהוא עשה. בסדר, עבר על החוק. אסור היה לו במסגרת תפקידו. קיבל מאסר. אני לא בא עכשיו להגיד שיתנו לו פרס, כן? קברו אותו 30 שנה במאסר. אם היום, אחרי 30 שנה שהעניין הזה כבר נשכח, האמריקאים כבר לא יודעים מי הוא בכלל. אם היום יעשו משחק הצדעה לפולארד פה בניו יורק, מה יקרה פה באמריקה? ליהודים לא יישארו בחיים למחרת. יהיה פה פרעות, ישרפו פה בתי כנסת. אתם עושים פה משחק הצדעה למרגל נגד ארצות הברית? איפה נשמע כזה דבר? מדינה, סתם נופחים נופחים, והשיירה והערבים צוחקים עלינו. חברי ממשלה עומדים באונייה ונלחמים בחיילים? מה אתם רואים פה? אם לא תהיה תורה במדינה, אין לנו קיום, לא יעזור שום דבר. זה כבר לא עניין של פוליטיקה. עכשיו תשמעו עוד דבר שקצת יזעזע אתכם. שמעתם שהיום הר הבית סגור. השתלטו על הר הבית, אי אפשר, חיילים פוחדים להיכנס, זה בלגן יש שם עכשיו. יש לנו בעיה חדשה עכשיו. מה היא? מה הבעיה החדשה? איבולה. שיש בן אדם אחד בעולם שיש לו איבולה. והוא הולך ומדביק אנשים. נגיד שביום אחד הוא יכול להדביק איש שניים. כמה הוא כבר יכול להדביק? בן אדם אחד. מהיום למחר קפץ מאחד לשלושה. ממחר למחרתיים כמה יקפוץ? על אותו ממוצע, משלושה לתשעה. מחרתיים 9-27, מחרתיים 81, מחרתיים 243. זאת אומרת, זה כמו כדור שלג. זה לא גודל באותו יחס, מ-1 ל-2, אחר כך ל-3, ואחר כך ל-4. זה לא עובד ככה. אז בינתיים עוד אין עדיין, לא מבינים עדיין כמה מתים מזה. חוץ מזה שהרי אתם יודעים שהממשלות הן השקרניות הכי גדולות. הם מסתירים מהציבור מה באמת קורה. לא מפרסמים כמה באמת מתו. אומרים, זה מת משפעת, זה מת מזה, זה מת... לא אומרים בדיוק, כי לא רוצים עכשיו זה יערוס את הכלכלה. אתם יודעים מה יקרה? עכשיו אומרים, כבר מודים ששניים מתו בניו יורק. כנראה שאת השניים האלה אי אפשר היה להחביא. אבל כל הסקנים ואחרים שכבר קיבלו את זה, אמרו, הוא מת מזקנה, זה, מחביאים את זה. למה? הוראה מלמעלה. למה הוראה מלמעלה? אם עכשיו יודיעו פה בחדשות, 100 איש בניו יורק נדבקו באיבולה, 50 כבר מתו. מה יקרה פה? אתם יודעים מה יקרה? קודם כל הבורסה נופלת מ-17,000 ל-11,000 תוך יומיים, שזה מאות מיליארדי דולרים הפסדים. במקרה הטוב. דבר שני, כל הקניונים מתרוקנים מיד מבני אדם. כל מקומות העבודה אף אחד לא הולך. רק מי שממש אין לו מה לאכול, אז ילך לעבודה. אף אחד לא יוצא. לא בתי קולנוע, עסקי שעשועים גמורים, כל האצטדיונים מתרוקנים, כל החברות תעופה מבטלות את כל הטיסות. העולם נכנס לתוהו ובוהו. זה לא יעזור. כמה שיחביאו את זה, ירוויחו עוד חודשיים, שלושה. בסופו של דבר אי אפשר יהיה להחביא את זה. ימותו מיליונים של אנשים. נכון לעכשיו אין תרופה. יש שתי אפשרויות. אני לא נביא, אני רק אומר לכם את שתי האפשרויות שיש. לא יודע מה השם מתכנן. אפשרות אחת, כיוון שאין תרופה, אז ימשיכו להידבק אנשים. בעוד כמה חודשים כבר יהיו מיליוני אנשים בעולם שיש להם את זה. אם לא עשרות מיליונים. ואז מאות מיליונים, ואז העולם מגיע לקיצו. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שיפתחו לזה תרופה. ואז מי שכבר מת, מת, ומי שלא ינצל, קבל חיסון. ויש עוד אפשרות, אפשרות שלישית, שיקרה נס כמו שקרה עם מחלת הסארס. שמעתם על סארס שהיה לפני כמה שנים? היה פאניקה נוראית. מי שהיה פיקח, לא יכול, היה לישון בלילה. למה? זה היה חיידק עוד יותר גרוע מהאיבולה. איבולה עוד צריך שיהיה נוזלים, מישהו שיתעטש עליך, שהשתמשת באותו מגבת שמישהו ניגב, יחסי מין, אוכלים אותו מזלג, כל מיני דברים, זוג שהתנשק, זאת אומרת, החלפת נוזלים, אז החלפת נוזלים נדבקים. אבל סארס, שום דבר, אתה נכנס לחנות, יש 100 איש בחנות, אחד שמה, כל הנשימה שלו משפזרת בחדר, כל מי ששם קיבל את זה. זה היה צריך תוך כמה חודשים לחסל את העולם. כי אמרתי לכם, מאחד זה קופץ ל-100, מ-100 ל-10,000, מ-10,000 למיליון, ומיליון ל-20 מיליון. זה גודל, פתאום בדרך נס זה נעלם פתאום.
לא פיתחו תרופה, לא, שום דבר. פתאום זה הפסיק. כל יום הורים מתים, אנשים התחילו ללכת בסין עם מסכות, אתם זוכרים את זה או לא? כל העולם עם מסכות וזה, שומעים? פתאום זה נעלם. הקדוש ברוך הוא החליט לקחת את זה מהעולם, ונגד כל הסיכויים שיהיה דבר כזה ייעלם. אתם יודעים, מי שמבין פה איזה נס קרה פה, היה לך כבר אלפים של אנשים שהיה להם את זה בעולם מסתובבים. פתאום הקדוש ברוך הוא החליט שהוא לא רוצה שיותר ידבקו. זה דרך, אין יותר סארס. אולי גם פה יהיה נס. פתאום הקדוש ברוך הוא יחליט שעוד לא הגיע הזמן. ואם לא? אם לא, אז תוך שנה הכל נגמר. זהו. תוך שנה הכל נגמר. אם זה ימשיך בקצב הזה של ההידבקות, 30, 60, 90, 100, 1,000, אמרנו, זה מגיע בסוף, בסוף בימים האחרונים, כל יום זה יקפוץ במאות מיליונים. כל בן אדם שלישי, רביעי בעולם יהיה לו את זה, גמרנו, אין לה, לא צריך שכולם ידבקו, מספיק ש5% מהעולם יהיה להם את זה, העולם גמור. כל מקומות העבודה, אף אחד לא ילך, הכלכלה תתמוטט, חברות, אף אחד לא יכול לטוס, אף אחד לא יכול לזוז, יסגירו פה אנשים, כל אחד יתחיל להרביץ לשני, יסגרו פה אנשים בכפייה. הרי כבר עכשיו, שהתחילו לבוא אנשים מאפריקה, את כולם רצו להכניס למחנה הסגר. שמעתם את זה או לא? 21 יום. כן, אבל מיד התחילו פה, גם פה יש בגץ. קליפורניה אחרת. כל מקום של דמוקרטיה יש את הסרטן הזה שנקרא בגץ. אז גם פה, גם פה ביטלו את זה. אבל לכמה זמן יכולים לבטל את זה? כמה זמן? כל עוד לא, ברגע שיתחיל להיות, אני שמעתי אתמול דבר שקיבלתי הלם עליו. אתם יודעים, אם היום שואלים בן אדם, מי הוא משכיל בעיניך? מה הוא עונה? אחד שיש לו תואר אוניברסיטה, מה האוניברסיטה? תואר ראשון, תואר שני. ואם הוא הלך לאוניברסיטה יוקרתית, אז עוד יותר. ואם זה היה הרוורד, הרוורד לא סקול, וואו, זה חייב להיות איש חריף וחכם. אבל זה לא מה שכתוב בתורה. מה כתוב בתורה? משמיים השקיף השם לראות היש משכיל דורש אל השם. משמיים, הקדוש ברוך הוא מביט, כל יום הוא מחפש בעולם הזה, מי הוא המשכיל? מי זה משכיל בעיני השם? השם הגדיר. מה נחשב בעיני אדם בעל השכלה? אחד שמחפש אותי כל הזמן. בין בו סנדלר, בין בו נגר, בין בו איש מחשבים, בין בו מורה, בין בו עורך דין, בין בו גאון הדור. זה לא משנה. מחפש אותי הוא בקטגוריה של משכיל. הוא בן אדם. הוא לא מחפש אותי, הוא בעל חיים. מה זה אכפת לי כמה תוארים יש לו מהאוניברסיטה? זה כלום. אז אני תמיד אמרתי, טוב, סוף כל סוף, אי אפשר לזלזל באנשים שיש להם תואר באוניברסיטה, בפקולטה. איזו אוניברסיטה אובמה היה? הוא הלך, אחרי האוניברסיטה, הוא הלך ללא סקול. איזה לא סקול? הרוורד לא סקול. אומרים שזה הלא סקול הכי יוקרתי בעולם. עולה איזה 100,000 דולר לשנה ללמוד שם. וגם לא כולם מתקבלים, כן? אתמול אובמה הציע הצעה גאונית, במרכאות 50 פעם. מה ההצעה שלו? להביא מאפריקה את כל אלה שכבר יש להם איבולה לארצות הברית שיקבלו פה טיפול. אתם שמעתם כזה אדם שוטה בטט? בוגר הרוורד, פקולטה למשפטים. שמעתם בחיים שלכם כזה שוטה? כבר יותר גרוע מהבגץ. הבגץ הורג אותנו לאט לאט, הוא רוצה להרוג אותנו מהר. איפה נשמע שטות כזאת בחייך? אני לא מבין מה. זה רק אובמה. מה? אלא מה? מה השיקול של אובמה? לא יכולים להגיד שהוא עד כדי כך שוטה. הרי יש פה איזה משהו מסתתר פה. הוא חשב שהוא ימצא חן בעיני השחורים. הוא לא יודע שהשחורים של אמריקה שונאים את השחורים של אפריקה פי 1,000 מאחרים. אתמול הודיעו השחורים, לא נצביע ולא נתמוך יותר לעולם באובמה. לא שהוא לא יהיה נשיא כבר, הוא עומד לעוד שנתיים. מה נתן לנו אובמה, אומרים השחורים? כולנו בשש שנים מאז שהוא נשיא נהיינו יותר עניים. כולנו מובטלים, כולנו רעבים ללחם, כולנו לא התקדמנו בכלום, אין לנו השכלה, אין לנו שום דבר. מה נתן לנו נשיא שחור? איכשהו שמע את זה נלחץ. אחרי שעה הודיעה, אני רוצה להביא את השחורים באפריקה, לטפל בהם פה באמריקה. זה עוד יותר הכעיס את השחורים פה.
הראש של הבן אדם הזה, או שהוא לוקח משהו, שאני לא יודע מה עולה, מה עובר עליו. זה הנשיא. לא סתם, אני פעם אמרתי לעצמי, איך הוא יצטלם בלי חולצה? האם יצלם אותך? אתה נשיא ארצות הברית. יושב עם הנעליים על השולחן, ככה עם הרגליים, בלי חולצה, ומצלמים אותו. איפה נשמע כזה דבר? היום תבוא לבית ספר פאבליק, תגיד למורה, רוצים לצלם אותך. תוריד את החולצה ושים רגליים על השולחן. כמה מורים יסכימו? מורה חילוני. תגיד לך, תשמע, הגזמת קצת, אני מורה, בכל זאת זה דבר ייצוגית. לא נעים שיראו אותי בלי חולצה עם רגליים על השולחן. אפילו בתמונה. איך ייתכן? תחשבו, עכשיו באים לאיזה רב גדול, אומרים לו, תוריד חולצה, נתן לך 100,000 דולר, שים רגליים על השולחן, תוריד חולצה, נצלם אותך ונשים בעיתון ידיעות. הוא יסכים? לסוף שלו. מי ידבר איתו בכלל? אם היה לו תלמידים, ברגע זה השם שלו נמחק מהטלפון שלהם. מי ירצה ללמוד אצל אחד כזה? מספיק שפעם אחת יצלמו אותו, הולך ברחוב בלי חולצה באיזה פארק או באיזה חוף ים, זה הסוף שלו. אם עכשיו אתה תבוא לחרדי כזה, תגיד לו, תשמע, אני היית בחוף ים של הדתיים, אני צילמתי אותך בלי חולצה ובלי כיפה. חוף ים! מותר! אני הולך לשים את התמונה בעיתון, אלא אם כן תן לי מיליון דולר. ואם יש לו, הוא נותן לך. למה? הוא יודע, מבחינתו אין בושה יותר גדולה שיראו אותו בעיתון בלי חולצה. ונשיא ארצות הברית מצטלם להנאתו, הולך ככה בבית הלבן בלי חולצה. שומעים? זה הרמה של העולם. פעם אמר איזה רב חכם, אמר, מה גורם למה? מנהיגים גורמים לעם או העם גורם למנהיגים? מי גורם למי? העם הוא בשפל המדרגה, אז נותנים להם ליצנים שישלטו בהם? או כיוון שהמנהיגים הם ליצנים, אז העם גם נהיו ליצנים. העם נמוך. העם גורם למה? שניהם נכון. שניהם נכון. כי גם עדה של ליצנים, אם היה להם מנהיג רציני, הוא היה מדרבן אותם. אומרים על הסגן אלוף, או אלוף משנה הזה, הדתי, שהיה במלחמה, שהיחידה שלו, היא הצליחה הכי הרבה במלחמה. שמעתם עליו? זה עם הכיפה. וינטר, וינטר. למה? למה? הוא היה נותן להם דרשות של מוסר לפני היציאה לקרב. והיה לו חצי חילונים שם, לפחות. אבל הוא אמר, בשם השם, נלחם למען השם, נלחם למען הארץ. לב יהודי, זה דרבן את החיילים. מה הגמול שגמלו לו? קיבלו החלטה בצבא שהוא לא יכול לעולם להתקדם מדרגתו. הוא לא יכול ללכת לכיוון רמטכ"ל וזה. סגרו אותו. מה? רוצים מפקדים יציבים נפשית. הוא משוגע, הוא מדבר על השם. שמעתם מה קורה פה? מה השם אומר? מי שמחפש אותי הוא משכיל, כל השאר פלגמטים. מה הם אומרים? מי שהוא נגד השם הוא משכיל. הוא מגיע לבגץ. הוא מגיע לבגץ. טוב, נסיים בדבר אחרון. מה יש קשור לתהילים? לא, לא, אני רציתי להתחיל על תהילים, אבל יש בעיה. יש כאן אנשים שהיו בשיעור שלי באנגלית, אני לא רוצה לחזור בשבילה. יש מספיק שיש אחד, זה כבר כדאי להם. טוב, נו, שכנעתם אותי. שכנעתם אותי, טוב. תראה, אני אגיד לך מה. אם עכשיו... מה? תאימה קטנה גם על הפרשה שבוע. אולי נגמור את כל התורה בחצי שעה. טוב. מי כתב את ספר תהילים? תהילים כתבו אותו 10 כותבים. דוד המלך כתב 72 פרקים מתוך 150. כל השאר נכתבו על ידי אחרים. למה תהילים נקרא תהילים ולא תהילות? הרי תהילה ו רבים של תהילה זה תהילות. נכון. חוץ מזה, מה באמת היה השם המקורי של התהילים? היו צריכים לקרוא לו תפילות. הוא כל כולו בחשות ותחנונים לקדוש ברוך הוא. יש שם אמנם תהילות, אבל גם בתפילת 18 משבחים את השם ועדיין קוראים לזה תפילה. איך מתחילים? האל, הגדול, הגיבור, הנורא, זה הכל שבחים. שלוש הברכות הראשונות זה שבחים, אחר כך יש 13 ברכות של בקשות, אחר כך 3 של תודה. שבחים, בקשות, תודה. זה הדרך, תדעו. כשאתה בא לפגישה,
ואתה רוצה להשיג משהו מזה שאתה נפגש איתו, הקדוש ברוך הוא לימד אותנו איך עושים את זה. קודם כל שבחים, גם בשידוך. שבחים לבחורה. איזה בחורה, כמה שמעתי עלייך, אומרים עלייך ככה ואת ככה, ושמעתי שאת בשלנית, ומה, והיית ככה, והצלחת להתגבר על זה בכוחות עצמך, ואומרים שאת בעלת חסד, ואמרו לי עלייך בישיבה, תמיד היית מתנדבת הראשונה, כל המוסיף, הרי זה משובח. אחרי שהשמינה כמה קילו כבר, מהשבחים, אז מתחילים הבקשות. תראי, אני רוצה שאשתי תהיה ככה, ושתהיה ככה, ואני רוצה ארוחה חמה שאני בא הביתה, זה לא מתאים לאישה שיש לה פייסבוק, מנחית עליה את כל הבקשות. ואחר כך, תדעי לך שאני מאוד מעריך את זה, אין כמוך, כל הכבוד שהזכרת, עוד היא לא דיברה בכלל. הוא סגר עניין. קונה את הטבעת, למחרת הכל סגור. אבל יש כאלה, איך אומרים, אהבלים, בלשון המעטה. רק באים, לא שבחים, לא כלום, ישר מנחיתים בקשות. אחרי שעה היא כבר מסתכלת בשעון, תשמע, אני לא כל כך מרגישה טוב. איפה בא לי הפוליש הזה? אז הבנתם? אז קודם כל, שבחים. באים לקדוש ברוך הוא, מורידים את הראש, אתה הגדול, הגיבור, הנורא וכו' וכו' וכו', כן? דבר נוסף, שמעו טוב. בסוף מזמור עין בית, מה זה עין בית? 72. כתוב, קלו תפילות דוד בן ישי. זאת אומרת, עד לכאן הכל היה דוד. מכאן ועלה אחרים, שלמה ואחרים, כן? דבר נוסף. מי הם האחרים? תכף אני אגיד את כל הרשימה, שנייה לאט לאט. איך קוראים לתהילים באנגלית? פסאמס. מאיפה באה המילה הזאת? למה לא פרייזז? למה לא פריירס? פסאמס, מה זה פסאמס? מאיפה באה המילה הזאת? זה אפילו לא מילה אמריקאית, זה לא מילה אנגלית. פסאמס זה מילה יוונית. זה מילה שבאה מלשון יווני פסלמוי. פסלמוי. תזכרו, מה זה פסלמוי ביוונית? יוונית עתיקה. מה זה פסלמוי? מה זה? מזמור, מזמורים. שירים, מזמורים. כי הרבה מהתהילים מתחיל מזמור, מזמור שיר, מזמור לדוד, מזמור, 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 כן. דבר נוסף, בתוך תנ"ך יש כמה סוגי ספרים. יש תורה, חמישה חומשי תורה, יש נביאים ויש כתובים. תהילים לאיזה מהשלושה שייך? תורה, נביאים או כתובים? כתובים. איזה ספר הוא ברשימה של הכתובים? ראשון, שני, שלישי, איזה מהם? התשובה הוא הראשון בספרי הכתובים. אבל בגמרא, שימו לב, יש דברים שהיום אנחנו מקבלים אותם כמובן מאליו, זה לא היה כל כך מובן מאליו לפני 2000 שנה, זה היה, היה על זה הרבה ויכוחים. בגמרא בתלמוד הבבלי בבא בתרא י"ד כתוב תהילים הוא השני בספרי הכתובים. הסדר הנכון, רות צריך לבוא ראשון. מגילת רות, מה זה מגילת רות? הייתה אישה בשם רות המואביה. מכירים את הסיפור, האשכנזים קוראים את זה בשבועות, הספרדים קוראים את זה בתיקון של שבועות. האשכנזים קוראים את זה בתפילה. מה הסוד של הרות הזה? למה זה נכנס לתנך? נו, בסדר, אז הייתה איזה גיורת. מי זה מעניין עכשיו? סבתו של דוד. אלא שהגיורת הזאת זה לא צחוק, היא הבסיס למשיח. זה עשו על זה ספר שלם. גם ספר יונה. מה אכפת לנו עכשיו מיונה? יונה, כשבר שלח אותו לנינווה, עיר של גויים. שלח אותו לגויים, אמר להם, אם תוך 40 יום, לא, אם לא תחזרו בתשובה שלמה, כשבר הוא מחריב את נינווה תוך 40 יום. אז הגויים עשו תשובה, לבשו שק, שמו אפר, עשו כל מה שעשו, בסוף כתוב, והיה רשם את מעשיהם. כי שינו את מעשיהם, ניחמו, כן? הם שינו את מעשיהם הרעים, והקדוש ברוך הוא מחל להם. אחרי שנתיים, זה לא כתוב בספר. אחרי שנתיים הם חזרו לסורם, ואז השם השמיד אותם בסוף. זה לא כתוב, זה הרבה לא יודעים, אבל באמת במציאות, יש לנו בתנך את ספר יונה וקוראים את זה בתפילת מנחה של יום הכיפורים מפטיר יונה, אנשים משלמים על זה מאות אלפי דולרים לעלות לתורה במנחה של יום הכיפורים. מה קוראים? נביא יהודי הלך לעיר של גויים והגויים עשו תשובה. לא סתם הכניסו את זה ביום הכיפורים כדי להראות לך מה זה כוח של תשובה אפילו של גויים.
גויים עשו תשובה, השם אכל להם. אז באמת, רות, מה זה רות? למה רות נכנס לתנך? התשובה, כדי להראות לך מה זה הגיורת הכי גדולה שהייתה בכל הזמנים. מה פירוש? הייתה נעמי. היו מחלון וקיליון. הם היו בנים של אלי מלך. הוא היה גדול הדור. תראו, זה סיפור שקשה להקל אותו. איך אומרים? זה סיפור שצריך לשבת טוב טוב ששומעים אותו. יש לך את אלי מלך גדול הדור. יש לו שני בנים. תחשבו איזה רב גדול, יש לו שני בנים, רבנים קצת יותר קטנים, אבל גם מפורסמים. והשני רבנים האלה מחליטים להתחתן עם גויות. גויות. ולא רק זה, אומרים אין ביזנס בישראל, נלך לחוץ לארץ, עוזבים את הארץ, יורדים מהארץ במקום שיש ביזנס, כסף. אחר כך הקדוש ברוך הוא רואה שהשניים האלה ירדו לתרבות רעה, הורג את שניהם. ככה כתוב, שבחור הרג את שניהם. הרג את שניהם, כמה פעמים בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא לקח מישהו, זאת אומרת לקח אותו לעולם הבא, והשם, ויקח השם את חנוך, כן, השם לקח אותו. הוא היה צדיק, השם לקח אותו. אליהו הנביא, עלה עם גופו לשמיים, אלישע, כל מיני אנשים, יהושע בן לוי, יש רשימה של אנשים, עוד בחייהם, כבר ידעו שהם מובטח להם ללכת לגן עדן. עשרת הצדיקים. אבל בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה היא פה, שכתוב למשל שהיה יהודה, הייתה לו קלה בשם תמר, והיא התחתנה עם הבן הראשון שלו, מת. בן השני, היה צריך לייבם אותה, כי לא היה לו בנים, הוא לא הסכים. שפך את זרעו לחוץ. הבן הראשון קראו לו ער, עין רש. הבן השני קראו לו עונן, עם א'. כיוון ששפך את זרעו בחוץ, הוא לא הסכים לעבר את אשת אחיו, לפי שהתורה בזמנה, היום לא עושים יבומים, היום זה הכל חליצות. מי שיש לו אח שהתחתן ומת, לא עלינו, בלי ילדים, האישה של האח לא יכולה להתחתן. עד שאחד האחים יחלוץ לה. פעם יכול היה להתחתן איתה. ואז יוולד להם ילד ויקראו לילד השם האח שמת, ואז הוא מקים זרע לאחיו. היום אנשים לא צנועים ומתחתנים הרבה בגלל תאוות חומריות. לכן הם לא עושים את זה בשביל המצווה. לכן ביטלו את זה ורק עושים חליצה. כי אז בזמנם גם אם אח לא רצה להתחתן עם אשת אחיו ולייבם אותה, אז הוא היה מחולץ לה. הוא מוריד את הנעל שלו, יורקת על הנעל בבית דין כדי לבייש אותו, תתבייש לך שאתה לא רוצה להקים זרע לאחיך, הוא מקבל את הבושה, וזה כמו שקיבלה גט, ועכשיו מותר לה להתחתן עם כל אדם. עכשיו, שימו לב, דבר מדהים פה קרה. ער מת. למה מת? כי היה לו אישה, והוא לא רצה לעבר אותה, בגלל שהוא רצה שתישאר דוגמנית. נשמע כמו אנשים היום. לא, חכה זמן, הרב, אשתי עכשיו היא לומדת באבימה. אם עכשיו היא תתעבר, היא לא תקבל את התפקיד לסרט, כן? החיים שלו זה סרט, אז החיים שלו כבר, הסרט משפיע לו כבר על החיים, כן? כך אומרים בארץ, חי בסרט. הבעיה שלא כל סרט יש לו סוף טוב. זה הבעיה. בסוף, לפעמים הגיבורים מתים בסוף, כן? בכל אופן, מה קורה פה? אז העיר הזה מת. אחר כך, הקדוש ברוך הוא רצה שהוא לא רוצה לעבר את אשתו, כוונה שופך בחוץ, הרג אותו. עכשיו בא אחיו, גם כן, והיה עונן כי לא הזרע, זה לא, מה, זה לא, אחרי הכל זה לא בן שלי, מה אני עושה, אני עושה את זה של אחי, עזוב אותי, לא מעוניין. אבל את הכסף, את הירושה של אחיו, הוא כן לקח, כי ברגע שאתה מייבם את אשתו, אתה לוקח גם את הבית שלו, את כל מה שהוא השאיר, אתה נכנס לנעליים שלו. בסוף הוא שפך בחוץ, כתוב והיה השם את אשר עשה עונן וכו', והיה מת גם אותו. בגלל זה בעברית, מי ששופך זרע היום, קוראים לו מעונן. למה? זה בא מעונן בתורה. זה ששפך זרע לבטלה, מיד הקדוש ברוך הוא הרג אותו. זה דברים חמורים, זה לא צריך לעבור את החמורות בתורה, זה לא סתם. זה עד כדי כך שמחשיבים את זה כרצח עם, כי כל זרעון יש לו נשמה. ככל שאדם שופך יותר, עונשו יהיה קשה יותר בשמיים. בעיה רצינית. בכל אופן, מה העניין? עכשיו היה לו בן שלישי, שלה,
והוא אמר לה, חכי שהוא קצת יגדל, ואז אני אתן לך אותו, ובינתיים היא ראתה שהוא, איך אומרים, דוחה אותה בקש. הלכה, התחפשה, אמרה, אתה תיאבם אותי. ואז כל הסיפור הזה, ומכל הסיפור הזה, יצא מכאן, שמכאן מתחיל הסיפור, שדרך כל הסיפור המוזר הזה, שיהודה יבם אותה וכו', מכאן יבוא בסוף משיח. מהזרע הזה, אחר כך נולד אישה, אחרי כמה דורות, אחר כך דוד המלך, ופתאום יוצא מהם בועז. בועז, ראש הסנהדרין, איש זקן. זקן ראש הסנהדרין. אתם יודעים מה זה להיות ראש הסנהדרין? אתה צריך להיות ענק בתורה. יום אחד, הזוג הזה, מחלון וכיליון, נרדו לחוץ לארץ, הקדוש ברוך הוא הרג גם אותם, הרג אותם. נשארו שני הגויות שהתחתנו איתם, עורפה ורות. שני גויות. והאימא של, מחלון וכיליון קראו לה נעמי, שהיא הייתה צדקת. באים אליה שני הקלות, שניהם נהיו אלמנות, ושניהם גויות. באות אומרות לה, אנחנו הולכים איתך, איפה היא עכשיו רוצה ללכת, איפה שתלכי לארץ היא רוצה ללכת, אנחנו איתך. למרות שהבעלים כבר לא איתנו, יכלו לברות בה, מה לנו ולך? מתו הבעלים, נגמר הקשר המשפחתי. רצו להידבק בה. אמרו לך, אמרו אלוהיך באשר תלכי נלך, אלוהיך האלוהים שלנו גם, כאילו אנחנו איתה. בסוף היא אמרה להם, לא, מה אתם צריכים את זה, תחזרו לעם שלכם, וזה. עורפה חזרה, ורות נדבקה בה. מעורפה יצא גוליית הפלישתי, מח שימו וזכרו, ומרות יצא בסוף דוד המלך. ודוד, שימו לב, דוד, לא בני דודים, לא בני דודים, מדוד, מדוד שיצא דרך רות וגוליית שיצא דרך עורפה, ביניהם היה הקרב. עכשיו שימו לב דבר מאוד מעניין. רות, בגלל זה קראו על שם, על שמה ספר. למה יש מגילת רות? כדי להראות לך מה זה הכוח של גיור ואת כל ההשתלשלות, איך הקדוש ברוך הוא עשה, שממקום הכי לא צפוי יבוא המשיח. כולם היו חושבים, משיח יבוא מזה, יבוא משיח מזה, בסוף איפה בא משיח? גם מיהודה שהלך לייבם את תמר, בכלל שהוא חשב שהיא בכלל אישה זונה. הוא לא ידע שזה קלתו. ומזה היא התעברה ונולדו התאומים וכל הסיפור, ועד שזה התגלגל והגיע דוד המלך, ומדוד שחשדו בו שהוא ממזר. תראו כמה מוקשים הקדוש ברוך הוא שם, הגמרא אומרת כדי לבלבל את השטן. למה? שהשטן רואה שיש אבא צדיק או אמא צדקת, הוא משקיע את כל המרץ שלו כדי שלא תיוולד נשמה גדולה מהמקום הזה. לכן רואים הרבה צדיקים שנולדים להם ילדים רשעים. זה דבר שקיים. יצחק הוליד את עשיו, אברהם הוליד ישמעאל. יש הרבה רבנים ענקיים שיש להם ילדים חילונים בכלל. רואים את זה שהשטן נלחם בזה חזק. כדי להרים על השטן, השטן אמר, היה מהמשפחה המצ'וקמקת הזאת, גיורת וזה בכלל מייבום, הלך עם קלתו, מה יבוא כבר מהם? משם בא המשיח בסוף. ולוט, שימו לב, הרי מה זה לוט? לוט שכב עם בנותיו. הבנות, אחרי שהקדוש ברוך הוא הוריד פצצת אטום, והרג את אנשי סדום ועמורה, היו חמישה ערים, שהם היו מרכז העולם. תחשבו כמו מנהטן, ברוקלין, סטטן איילנד, קווינס וזה, ככה היה אז, כלומר, מחק את כולם. מי נשאר? לוט ושני בנותיו. אשתו הסתכלה מאחור, נהפכה לנציב מלח, והם ניצלו. עכשיו, החתנים שלהם מתו גם, כי הם זלזלו. אז נשאר לוט ושני בנותיו. הם נתנו לו קצת לשתות יין, ואחר כך הם שכבו איתו כדי להתעבר. לא בגלל שהם רצו לשכב עם אבא שלהם. כיוון שהם עשו חשבון, לא נשארו אנשים בעולם. אם אנחנו לא נתעבר שנינו, גמרנו, העולם נגמר. לא חבל שלא יהיה לעולם הזה קיום? אמרו, ואז לא היה עדיין התורה, לא היה גילוי עריות כמו היום. בקיצור, מכאן הכל התחיל. אז תראו כמה תלאים יש פה. דבר ראשון, אבא ששכב עם בנותיו, מהם יצאו עמון ומואב. רות המואביה יצאה ממואב. איך קראו לילד? מואב, מאב. שהוא נולד מאביו. מאבא של האמא, כן? מהסבא. אז עכשיו שימו לב דבר מאוד מוזר פה, מוזר. ועמון, עמון ומואב. עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר, עמוני ומואבי לא יבוא בקהל השם. אבל הבנות יכולות להיכנס, להתגייר. אבל עמונים ומואבים לא יכולים להתגייר. למה?
על זה שלא קידמו אתכם בלחם ומים, שעברתם בארץ שלהם, לא באו לתת לכם מים. עכשיו, למה הם צריכים לתת לכם מים ולחם? כיוון שהסבא שלכם, אברהם אבינו, הציל את הסבא שלהם לוט, הם היו צריכים להכיר לכם הכרת הטוב, שהקיום שלהם בא בזכות הסבא שלכם. לכל הפחות, איזה הוגה, משהו, שום דבר. הקדוש ברוך הוא אמר, אני כפויי טובה לא סובל, אלה לעולם לא יתגיירו. אבל המואביות כן יכולות להתגייר. למה? למה מואבית כן ומואבי לא? כי לא צנוע שאישה תצא לקבל גברים זרים בעוגות ובזה, זה לא צנוע. אין תביעה על אנשים. נשים יכולות להתגייר. אז עכשיו רות ממי יצאה? ממואב. ממואב ממי יצאה? ממזר. אבא ששכב עם בנותיו לכאורה. ורות הזאת מתגיירת. שומעים? מתגיירת. וממנה יוצאים כמה דורות, מגיע דוד המלך. עכשיו, על דוד המלך עצמו היה סיפור, מגילה עליו. הרי מה קרה? חשדו, הרי ישי פרש מאשתו. אז אחר כך פתאום רואים שאשתו בהיריון, אומרים, מה זה ממזר? אבל זה לא היה ככה. כל הסיפור שם איכשהו משתלשל, שבאמת דוד הוא בן ישי, התורה קוראת לו דוד בן ישי, כשמע, הוא לא יכתוב שקרים בתנך. דוד בן ישי, רק מה, הוציאו לו שם כאילו שהוא ממזר, למה? כי בזמן שישי פרש מאשתו והלך עם אחת אחרת, אז האחת אחרת החליפה, אמרה עכשיו הוא רוצה לבוא להיות איתי היום בלילה, תבואי במקומי כי את אשתו, לא אני. אז היה פילקשים, היו לוקחים, היה לוקח כושר מיסטרס, כושר, רק מה, אשתו לכל דבר, מביאים ילדים, הכל רק בלי כתובה. זו אישה עם קצת פחות זכויות. כמו שרואים, יעקב היה לו שפחה, בילה, זילפה, כל זה, אברהם היה לו את הגר. ידעתי שאתה תגיד משהו. אתה יודע, אני רק חיכיתי כמה זמן זה ייקח עד שאתה תגיד איזה משהו בסגנון. מאמין לי עליהם שכל יותר מהיום. תראה, אני אגיד לך פעם, אנשים לא היו בהמות. פירוש, כל העניין הזה בינו לבינה היה לו ערך רוחני. היום לצערנו הרב זה נהיה שוק בשר. גם ככה אנשים הם כמו בהמות, לא יודעים להתנהג, לא יודעים לטפל אחד בשני, לא יודעים לכבד, סתם נהיה שוק בשר. אם היום היית מתיר לגבר שיהיה לו כמה נשים, אתה יודע איזה דבר היה קורה פה בעולם הזה? נשים היו רוצחות אחת לשנייה, כל יום היית שומע, אישה נזרקה מקומה 40 במנהטן. למה? שמה לה קצת סם במשקה וזרקה אותה, כי היא לא יכולה לסבול. קנאה, היא נותן לה תשומת לב ולילות, אתם יודעים מה הולך פה היום, לא צריך לספר לכם, כן? בכל אופן, נחזור לענייננו. גם על דוד הוציאו לו שם של ממזר. בסופו של דבר, כולם ראו שהוא נשמה קדושה, ששמואל הלך לבית של ישי, עמדו כאן כל האחים שלו, הוא ניסה למשוך אותם עם השמן, ואף אחד מהם, השמן לא נשפך. פתאום אומר, יש חייב להיות לך עוד בן, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפה, אמר המלך, הוא אחד הבנים שלך. הוא אומר לו, ישי, לא, לא, אתה לא הבנת, וזה מנסה ככה... אמר לו, אדוני, אני נביא, אם השם שלח אותי לפה ואמר שפה המלך החדש שמחליף את שאול, הוא חייב להיות פה. זה לא אלה, הנה, תראה, אני שופך, לא נשפח, לא נשפח. איפה? יש לך עוד בן? אומר, הוא כבר בעצמו הסתפק, אם הוא בן שלו, לא היה עוד DNA כמו היום. הוא הסתפק, כי הוא חשב שהוא הלך עם אישה אחר, ואיך פתאום אשתו נהייתה בהיריון. אבל בעצם מי הייתה איתו? לא היה חשמל, היה חושך, הוא לא ידע מי זאת שם. אנשים היו צנועים, לא כמו היום. שם עליה פנסים. כן? בקיצור, שומעים מה קרה פה? אז הקדוש ברוך הוא, אז אמר, כן, יש לי עוד בן, אבל הוא שם, עזוב אותו עם הכבשים, וזה אמר, תביא, תביא אותו. איך שהוא נכנס בדלת, כתוב, עד שמן קפץ לו על הראש, לא היה צריך לשפוך, מתוך הקרן, הקרן זה כמו בקבוק, קפץ עליו השמן. אמר לו, אתה המלך. עכשיו הוא המלך, זה מלך הכי גדול שהיה בהיסטוריה, כן? והוא גם כותב את תהילים. עכשיו, מי שקרא מכם תהילים לפחות פעמיים, שלוש בחיים, מיד מבין, לא צריך להיות גאון, שכל התהילים נכתבו בהכל ברוח הקודש ובנבואות. קודם כל, השפה. שפה עוצרת נשימה. אתה קורא את המזמורים האלה, אתה אומר, איזה גדלות תרבותית, מבחינת תרבותית, בכל העולם לומדים את זה. מבחינת תרבותית, זה יצירה... פי מיליארד יותר גדולה מכל אלה שייקספיר וכל אלה שלומדים באוניברסיטאות. מבחינת יצירה יש כאן עומק ותחכום ומילים ומשחקי מילים ומה לא. אבל תראו, אני אספר לכם כמה דברים ואולי בזה נסכם.
דבר ראשון, היה מחלוקת אם יש בתהילים 150 פרקים או 147 פרקים. למה? יש שלושה פרקים שהם נחשבים או אחד או שניים, תלוי איך קוראים אותם. יכול להיות שזה באמת שני פרקים שהוצמדו לירקי. אל תשכחו, פעם היו כותבים בכתבי יד. אם לא משאירים רווח, אתה לא יכול לדעת. אז יש כמה מזמורים שיש עליהם קצת מחלוקת אם הם אחד או שניים. בגמרא כתוב שספר רות היה הראשון, תהילים השני. במציאות היום תהילים בא לפני רות. תהילים זה הראשון בכתובים. דבר נוסף שצריכים לדעת, יש לתהילים, כמו שאמרנו, 10 כותבים. דבר נוסף שצריכים לדעת, תהילים בכל קבוצות שירי, ספרי השירה שיש בתנ"ך, יש בכל התנ"ך ספרים שנאמרו בהם שירים בצורה של כתיבה של שירתית. תהילים הוא השני בקבוצת ספרי השירה. הראשון זה ספר איוב, האחרון זה אסתר. תהילים זה השני בספרי השירה. דבר נוסף, ספר תהילים הוא אוסף של חיבורים פיוטיים, וכל חיבור וחיבור הוא יצירה שלמה בפני עצמה, הכוללת דברי תפילה לאלוקים. כן? בראש היצירה, בראש החיבורים האלה, זה מתחיל תמיד במילה מסוימת. למשל, לפעמים כתוב שיר. שיר. שיר מזמור כך וכך, שיר, שיר לשיר, שיר, שיר, מתחיל במילה שיר, לפעמים זה מתחיל מזמור, מזמור לדוד וכו'. תפילה, תפילה ל, תפילה ל, מתחיל בתפילה. לפעמים תהילה, תהילה לדוד, ארום ממך אלוהי המלך. כן? לפעמים זה מתחיל בשיגיון, יש כל מיני מילים, שיגיון. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש סגנונות שונים למזמורים. דבר ראשון, יש מזמורים שכמו שאמרתי, יש להם מחלוקת מבחינת אם אנחנו מחשיבים אותם כאחד או כשני, בגלל שלא יכולים להבדיל בין החלק אחד של המזמור לשני, כי אין מילה כמו מזמור או שיר שמתחילה מזמור חדש. לכן התלבטו אם זה אחד או שניים. היום בימינו כל הספרי תהילים הם אותו דבר, אסכנזי, ספרדי, כל העולם 150 מזמורים, וגם כל המילים זהות. למשל בתפילות יש קצת הבדלים בנוסחים, גמרות תלוי איפה הם מודפסו, יש כמה מילים שונות. תהילים אותו דבר בכל העולם, זה ממש מעניין. דבר נוסף, כי הרי בזמן שהתהילים נכתב לפני 3,000 שנה לא היה עוד אשכנזים, ספרדים, לא היה נוסחים, לא היה הדפסות שונות. הכל תמיד הלכת, בכל מקום שהיה יהודים היה תהילים. זה הספר השני בפופולרית שלו אחרי התנ"ך. יש את התנ"ך, תהילים. כלומר, סליחה, התורה, 5 חומשי תורה, תהילים זה הספר הכי נקרא אחרי התורה. תורה זה הרב מחר הכי גדול בהיסטוריה, יותר מהארי פוטר בהרבה. ותהילים זה השני אחריו. דבר נוסף, כמה פסוקים יש בתהילים? 2527 פסוקים. אבל יש גם כמה ויכוחים אם אפשר לספור חלק מהפסוקים אחרת ממה שאנחנו סופרים. דבר נוסף, התהילים מחולקים ל9 סדרים בכתב לינינגרד, כתב יד, כן? ו דבר נוסף, יש רוב מזמורי התהילים, ברוב כתוב את שם המשורר, תפילה לדוד, יודעים שזה דוד, או בני קורח, קורח, איתן האזרחי, כל מיני שמות, פתאום מה לנו עכשיו אליהם, פתאום הם כתבו את זה, כן? או שלמה, כתבו שלמה. שם המשורר בתוך המזמור. השאלה היחידה שנשארה תעלומה, למה כתוב תהילה לדוד? היה צריך להיות רשום תהילה מדוד. תהילה מדוד אל השם. שולח תהילות להשם, הוא מעלל את השם. מה זה תהילה לדוד? מה, הוא כותב מזמור להלל את עצמו? ודאי שלא. לא, זה תהילה. האם אני עכשיו כותב שיר שבח לאדון רחמים?
ואני כותב תהילה ליוסף במקום תהילה לרחמים. זה יעליב אותו, לא? מה, אתה כותב לי תהילה או לעצמך? אבל בנוסח של המזמור רואים שאני משבח רק אותו, לא את עצמי. מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, הכל על הקדוש ברוך הוא. אז למה קוראים לזה תהילה לדוד? כי זה מה... היה צריך להיות תהילה מדוד. כי יש לדוד תהילה לקדוש. לא יודעים, לא יודעים. כי יש תשובה... היא התאפקה יחסית 20 דקות, זה כבר הישג. כן, טוב. בקיצור, יש מזמורים שמתחילים מזמור. יש מזמורים שמתחילים מכתם. מכתם. אין את זה באף מקום בתנך. אף פרק, שום דבר לא מתחיל במזמור, שום דבר לא מכתם. יש פרק שמתחיל שיגיון. פעם אחת בכל התנ"ך יש את המילה הזאת. איפה? תפילה לחבקוק הנביא על שיגיונות. שיגיונות. מה זה שיגיונות? שיגיונות. לא, לא עם עין. שיגיונות. זה סוג של שיגיונות. שוגה. שוגה. שגיאה. שגגה. שגגה, יפה. או יש מזמורים שמתחילים משכיל, או שיר ידיתות. יש כל מיני מילים שכבר שפכו עליהם טונות של דיו כדי להבין את העומק שלהם. למה הם נכתבו פעם ככה ופעם ככה וכולי. חמישה תהילים מחולק לחמישה ספרים, כנגד חמישה חומשי תורה. בראש 55 מזמורים כתוב למנצח. 55 מזמורים מתחילים במילה למנצח. אין את המילה הזאת באף מקום במקרא מלבד בתפילת חבקוק הנביא. חבקוק כתוב, חבקוק העמיד את הכל על אחת. מה? צדיק באמונתו יחיה, והחילונים סילפו את דבריו, החליפו את המילה צדיק ואיש. איש באמונתו יחיה, כבוד הרב, מה אתה מטיף לנו? תהיה אתה דתי בבני ברק, ואני חילוני בשנקין, עזוב אותנו. איש באמונתו יחיה, אבל בתורה לא כתוב, בתנך כתוב, צדיק באמונתו יחיה. מי שלא צדיק לא יחיה, לעולם לא יחיה. לעולם הנצח לא יחיה, מה פתאום יחיה? רק מי שצדיק יחיה. ונסיים בדבר האחרון. תכף, תשמעו טוב. נסיים בדבר האחרון, אז אמרנו 55 מזמורים מתחילים בלמנצח, למנצח בנגינות, למנצח על הנחילות, למנצח על הגיטית, למנצח על מות, למנצח על השמינית, למנצח על הילד השחר, למנצח על השושנים וכולי, למנצח על הלמות, למנצח על מחלת, למנצח על יונת וכולי, כל מיני. יש כאלה מזמורים שמתחילים ככה, הוא אומר ככה, משלושה לשונות ככה כתוב. כתוב ככה, רק אני רוצה קצת קשה לי לראות, קצת חשוך לי פה. אומר ככה, יש מזמורים שמתחילים מזמור שיר. זה שאלה באמת, למה מזמור שיר? או מזמור או שיר, יש כאלה שמתחילים שיר, יש כאלה שמתחילים מזמור, יש פתאום פרק מתחיל מזמור שיר. מי כתב את התהילים? אמרנו דוד, אמרנו שלמה, זה רוב התהילים. מה המזמור הראשון שנכתב בעולם? מזמור שיר ליום השבת, האדם הראשון כתב אותו. אחרי שהוא ראה בשבת שחשכו עיניו, אחרי שהוא חטא ביום שישי בערב, קבלת שבת, איך שחשבוך הוא ברא אותו, ביום השישי כבר הוא חטא, לפני כניסת שבת. פתאום נהיה חושך, אז הוא חשב שהתגובה של הקשברוך הוא, אחרי שהוא חטא, שהוא הביא לו חושך. פתאום הוא ראה בבוקר, חזר האור, אמר, מה, כבר סלח לי? אמר, טוב, יופי. פתאום ראה נהיה חושך. אז הוא הבין, אמר, זה ככה העולם. טוב, מיד מרוב שמחה כתב מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדונה וזמר שמחה עליון. להגיד בבוקר חסדיך, שאני הודעתי לך בבוקר הזה שהחזרת לי את האור,
להגיד, בבוקר אמרתי את החסד שלך, בערב, מה כתוב? להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. או, עכשיו זה כבר עולם, זה עולם, העולם ככה עובד, עכשיו זה כבר עניין של ידיעה, אמונה. כן, מזמור. ושמה כתוב, שמה כתוב משפט מזעזע, שכל חילוני חייב לחרות אותו, לא עם קעקוע, אבל כמעט כמו קעקוע על בשרו, או על ליבו. מה כתוב שם? איש בער, בעין, לא ידע, או חסיל, לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב, העולם מלא באפיקורסים, ברשעים, בשמאלנים, בכופרים, בשונאי השם, בשונאי דת, בדתות שקריות, בבלוף, באנשי שקר וכזב, פוליטיקאים מושחתים, מלא העולם. איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, כל אלה שעושים רע, צצים, בכותרות, בגץ, טלוויזיה, קריינים, מפקדים, שרים, ראשי ממשלה, שופטים, להישמדם עדי עד. ויציצו כל פועלי אבן, מה התכלית שהם צצים רגע לפני שהקדוש ברוך הוא קוראת אותם לנצח נצחים? כל התכלית של העלייה שלהם היא לצורך כרת, שיקרתו להם את הראש. כמו שאדם עכשיו עומד, יש לו 1,000 איש בקהל, והוא צריך עכשיו לקרות ל-20 מהם את הראש. מה הוא עושה? מעמיד 20 מהם על במה, תעמוד על המדרגה, ואז רואים 20 ראשים בולטים, ככה עולים למעלה, ואז עובר סכין מעל הראש של כולם, וקורית לכולם את הראש. רגע לפני שעברה הסכין, כולם קינו בהם. תראה, הם כולם למעלה, ואנחנו פה למטה. ואתה כאלה בהם, זה חלק מהתכלית. עכשיו הם משלמים על כל העבירות שעשו, מה חשבת? הם יצאו, got away with that? מה חשבת? היטלר נכניס לעצמו כדור בראש, 10 שניות סבל, ועכשיו זה נגמר? 6 מיליון יהודים שרצח, ועוד 50 מיליון איש בעולם, ובעירייה אחת הכל נגמר? איפה אתה חי? אנשים שעושים עבירה הכי קטנה, מקבלים מחלות נוראיות, מחבלים סבל, מחבלים בעיות, אין להם ילדים, טיפולים, פשיטות רגל, כל מיני סבל, הולכים עם מכוניים, טרנזיסטור בלב, חסר צרות לאנשים, על כל עבירה קטנה, אין איסורים בלא אבון, בלא חטא. אז המנובל הזה שרצח מיליארדים, בעירייה אחת נפטר לו הכל? מה פתאום? אלא זה רק מעבר למקום של העונש. העירייה זה לא עונש בכלל. לעומת זאת, אם עכשיו אחד צדיק גדול וכיירו לו בראש, מה יש לזכות על העירייה הזאת? שלחו אותו להיות עם משה רבנו גן עדן, מה? אתה מקנה? מה יש לך להצטער עליו? אנחנו מצטערים על עצמנו שעבד הצדיק. אבל הצדיק, מה יש לו להיות פה? הוא עבר לעולם הרבה יותר טוב. אז האדם הראשון אמר, להישמדם עדי עד לנצח. השמדה נצחית. תמשיך לחלל שבת, תמשיך לעשות צחוק מהרבנים, תמשיך לעשות צחוק מהדת, נראה מה יהיה הסוף שלך. כל הגיבורים שכותבים באינטרנט ועושים צחוק מהדת, אין לכם מושג כמה האנשים האלה מסכנים. אין לכם מושג איזה אנשים יהיה להם. כל מה שסבלו יהודים מסכנים בשואה באושוויץ זה כאין וכאפס. מה שיקרה לאותם אנשים שעושים בדיחות מהקדוש ברוך הוא ומזלזלים בו ועושים צחוק מהתורה ומגדולי הרבנים וכותבים עליהם שקרים ולשון הרע ויורדים לחייהם וכל מיני דברים שהם עושים. הרי ההיסטוריה לימדה. כל מי שהלך נגד הגדולים, נגד הקדוש ברוך הוא מחק אותו בצורות נוראיות. לא רק בעולם הזה, לעולם הנצח, התנ"ך מלא בדוגמאות. אם היה להם קצת השכלה מינימלית, היה אומר, תראה, אני לא סובל את הרבנים, אני לא סובל את הדת, אבל אני לא טמבל. למה לי להוסיף לעצמי צרות? ואני בשקט, לא הולך לדבר נגד. אני לא רוצה להיות איתם, אבל אני גם לא רוצה אותם כאויב. אבל אנשים קלי דת, אין להם שכל, היד קלה על ההדק, מתקתקים כל היום באינטרנט. בסוף יש לזה מחיר נוראי. אז תשמעו, תשמעו, בזה רק נסיים, שתדעו. אני אתן לכם את השמות של אלה שכתבו את התהילים, ובזה נסיים, להיום. כתוב ככה, לאסף, אסף כתב מזמור, בני קורח, שני מזמורים, שלמה, איתן האזרחי, משה, המן האזרחי, שכתוב, זאת אומרת, הם כל אלה הם כתובים בתוך המזמורים שהם כתבו, כן? כמובן, כמו שאמרנו, דוד,
אם נחבר את כל האחרים ביחד, בסך הכל זה נותן לנו 150 מזמורים או 147, תלוי איך סופרים את זה. עשרה אנשים סך הכל ביחד. מדורות שונים. מדורות, מדורות שונים. צודקת, היא שאלה חזקה מאוד, היא שואלת. הרי בני קורח מתי חיו? לפני 3,400 שנה בערך. דוד המלך מתי חי? לפני 3,000 שנה. בנו לפני דוד, אז דוד ראה אותו, ראה מה הוא כתב, הכניס את זה לתהילים. אבל השאלה היא כזאת, מי באמת ערך את התהילים? דוד כתב 72 מזמורים, שלמה כתב, בני קורח כתבו, אדם הראשון כתב, אמן, כל אלה כתבו. מי ערך את זה? מי ערך? מי אסף את המזמורים? אני אתן לכם דוגמה. למשל שלמה המלך, איזה ספרים הוא כתב? חוץ מהתהילים. קהלת, משלי, שיר השירים. האם שלמה באמת ישב עם נוצה וקלף וכתב את המזמורים האלה? את הספרים האלה? זה דברים ששלמה לימד, ומי באמת ערך את זה? מי ערך את זה? חזקיהו המלך והישיבה שלו, הוא בית מדרשו. מתי חזקיהו חי? 400 שנה אחרי שלמה המלך. 400 שנה למדו, היה כתוב על קלפים את כל מה ששלמה כתב, ובסוף הוא ערך את הכל, הוא אסף את הכל וכתבו את זה וזה נכנס לתנך. הרי מה זה תנך? תורה ניתנה בהר סיני, לעיני מיליוני עדים. אחר כך היה יהושע שירש את משה, הוא כתב את ספר יהושע. אחר כך מתחילים לפי הסדר הכרונולוגי. השופטים, הנביאים, כל נביא בא והוסיף את מה שהשם אמר, אז הוסיפו אותו גם לתנך. עד שנחתם התנך. איזה ספר חתם את התנך? מהו הספר האחרון בתנ"ך? שיר השירים. שיר השירים, אבל שיר השירים מיוחס לשלמה המלך. אבל מי כתב אותו? חזקיהו. חזקיהו חי לפני 2600 שנה. אבל מגילת אסתר אחרי חזקיהו. חזקיהו היה בזמן הנביא ישעיה. בזמן מלכות בבל, נבוכדנצר וחבריהם הרשעים וכל אלה, זה הזמן בערך היה. מלכות פרס ואחשוורוש בערך 200 שנה אחרי. מגילת אסתר זה אחרי. אז אנחנו רואים שאפילו התנ"ך לא מסודר בספר כרונולוגי. כי זה בא אחרי, אז אנחנו רואים, יש באמת הרבה דברים שאנחנו לא יודעים. יש דברים שאני בעצמי עוד לא הספקתי ללמוד עם השנים. שצריך עוד להעמיק ולראות להם את המקורות. יש דברים ששנויים במחלוקת. לא הכל יודעים. איך אמר השופט ההוא? לא הכל שפיט. לא, הוא אמר, הכל שפיט. אני אחליט הכל. אני שופט את מי שבא לי, כן. לא רציתי פשוט להזכיר את שמו. אז עכשיו, אין לך דבר שמסוגל לניסים יותר מקריאת תהילים. זה צריכים לדעת. קודם כל זה מחליף ממך את מידת הדין למידת הרחמים. זה לכל דבר שאי פעם שאלת, תגיד לי כבוד הרב, סגולה להתחתן, סגולה לפרנסה, סגולה לבריאות, סגולה לא למות, סגולה, סגולה, סגולה. תמיד התשובה תהיה קריאת תהילים. לא מזמן, לפני שנתיים, הרב אלישיב, גדול הדור, היה בן 102, והתנדנד בין חיים למוות, והרופאים נתנו לו כמה שעות, ופתאום כל העולם התחיל לקרוא תהילים, והוא מחזיק מעמד, עוד ועוד ועוד שם, עוד יומיים, עוד שלושה, עוד שבוע, עד שקם איזה רב אחד, אמר, רבותיי, מספיק עם התהילים האלה. לא נותנים לרב אלישיב לעזוב את העולם, התהילים מחזיקים אותו בכוח פה. מספיק, תנו לו בן 102 עשה את שלו, שיעלה כבר למקום שלו גן עדן. אז באמת אנשים שמעו את זה, אמרו, בואו, אנחנו באמת מענים אותו, בזכות התהילים אנחנו מתפללים, אנחנו משאיר אותו עוד בחיים, אבל הגיע זמנו. הפסיקו לאט לאט, עבר מן העולם. אותו דבר היה עם הרב עובדיה, 93, הגיע זמנו, התחילו לקרוא תהילים, פתאום החלים. היה איזה יום שהחלים. נהיה רפיון, הפסיקו לקרוא תהילים, נפטר. התהילים זה יש איזה כוח נוראי, זה ממש כוח נוראי, למה? הכל נכתב ברוח הקודש, לא לשכוח, הקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו על אלה שכתבו את זה. רואים את זה, במזמורים עצמם רואים את זה. עכשיו במזמורים עצמם, מה שדוד כתב, הקדוש ברוך הוא ישרה לו, הכניס לו את זה במוח, מה לכתוב? זאת אומרת, ככה השם רוצה שיתפללו אליו, ככה השם רוצה שישפכו אותו. ככה השם רוצה שיגידו לו, וזה הכל מה שכתוב שם, זה ולא סתם זה רוב התפילות ביהדות, זה הכל לקוח מתהילים.
כל התפילות של יום כיפור תהילים, כל התפילה של יום יום תהילים, כל התפילה של שבת תהילים, הכל תהילים, הכל, השם שפתי תפתח, הופיע גיטי לתיך תהילים, הללויה תהילים, אשרי שבתך תהילים, מזמור לתודה תהילים, הכל תהילים כמעט, כמעט הכל, לא הכל, אבל כמעט הכל תהילים. למה? בלי תהילים איזה יהדות הייתה לנו. פעם אחד נכנס פה לג'ים פה בקווינס, רואה סינית קורא תהילים. לא, אחד, אני הולך לג'ים, אני. אחד הלך לג'ים, סיפר לי שהוא הלך, רואה איזה סינית מחכה שיקראו לה שם, והיא יושבת וקורא תהילים. אומר לה, את מכירה את הספר הזה? התחילה לצחוק עליו. מי לא מכיר את זה? היא אמרה לו. אומר, את מבינה מה את אומרת? היא אומרת, יש לי תרגום, תראה, סינית אמריקאית. אני קוראת, צד אחד עברית, צד אחד אנגלית, היא קוראת את האנגלית. יום יום היא קוראת. מיליוני גויים קוראים את זה יום יום. שיבוש הזה בלו בשפה העברית? כן. תמיד השפה העברית זה הרבה יותר משובח, כי זה לשון המקורית של הבורא עולם. אבל שיש דילמה אם לקרוא בעברית כשלא מבינים, או בשפה אחרת שמבינים, קוראים בשפה שלא מבינים, כדי שזה יפתח את הלב ויקשר את האדם לקדוש ברוך הוא, כי המילים פותחות את הלב. כשאתה מתחיל להתחנן, מתחילים הדמעות, והלב מתעורר. כשאדם קורא שפה שהוא לא מכיר, איזה התעוררות יש לו. אז סליחה, אז אני מתקן את עצמי, שפה שמבינים פותחת הלב, גם אם זה לא עברית. זאת אומרת, יש לנו ניגוד אינטרסים. מצד אחד יש עניין לקרוא את זה דווקא בלשון הקודש, כי זו השפה הקדושה, אבל לא מבינים. אמריקאי שגדל פה לא מבין, אז הוא סתם קורא. זה כמו שספרדים קוראים אנגלית והם לא מבינים, כי הם מכירים את האותיות. או אמריקאי שקורא צרפתית אבל הוא לא מבין מה הוא אומר. אז איזה מין עניין יש לו בזה? קורא, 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 כבר 20 שנה קורא ולא מבין כלום. זה לא שווה. צריך לקרוא בשפה שפותחת את הלב. אבל מה האידיאלי? לכל הפחות שישקיע וילמד את המזמורים ויכתוב לעצמו. היום לא צריך, היום יש כבר פירושים מתחת. אתה, יש לך את בעברית, נלך, כתוב לך באנגלית מלמטה. על כל מילה ומילה מה זה אומר. זאת אומרת, אתה בזמן שאתה קורא בעברית, אם אתה שכחת את המילה הזאת, אתה מסתכל מתחתיה ואומר לך מה זה אומר. ואני ממש ברשותכם עוד שתי דקות ונסיים, ממש שתי דקות על השעון. נעשה את המזמור הראשון, איך אומרים? נעשה ספתח. ספר תהילים מתחיל על ידי דוד המלך, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. שסופר כותב ספר, במיוחד שזה בהשראת השכינה, הוא חייב לפתוח את הספר שלו בהצהרה, בפתיחה בומבסטית, פתיחה קטלנית, כמו בדרשה. אתה בא למקום ולא מכירים מי אתה, בשעה הקרובה אנשים יקשיבו לך או לא יקשיבו לך. במה זה תלוי? איך שאתה פותח את הדרשה. פתחת באיזה דבר מאוד מעניין, דממה בחדר. פתחת בדברים משעממים, דקה אחרי 5 דקות זה יוצא לסיגריה, זה משחק עם הטלפון, כבר הוא לא מקשיב לשאר הדרשה יותר. אפילו ששאר הדרשה נהייתה מאוד מעניינת, הוא לא מקשיב יותר. אתה פותח בהצהרה חזקה. ועוד דבר, אתה פותח בדבר הכי חשוב שיש לך לומר. זה הדבר שאתה רוצה להרשים את כולם כבר בדף הראשון, מי אתה, מה אתה, מה המסר שלך, בום! אתה פותח במסר הכי חשוב. איך נפתח ספר תהילים? לא בכדי, זה לא מקרה. שימו לב, אני אסביר לכם פה מילה במילה מה הולך פה. מה זה אשרי? מאושר. זה מה שנקרא באנגלית lucky, בר מזל. אבל לא מדובר על מזל של הרולטה, אם יצא 20 או לא. מה שאומרים ביהדות מזל או מזל טוב או איזה מזל היה לי, לא מתכוונים מזל מקרי, כמו שגויים חושבים. lucky, you got lucky. אין כזה דבר אצלנו ביהדות. מזל הכוונה השגחה חיובית, שהשם בהשגחה שלו הביא לי את הדבר הזה שפיללתי אליו. זה נקרא מזל, לא לטעות. עכשיו בטעות, איזה מזל היה לי, עוד שנייה הייתי נדרס. מה פתאום, טיפש. השם לא רצה שתידרס, אז הוא עיכב אותך עוד שנייה. אם היה רוצה שתידרס, להפך, היה מזרז אותך. היה מראה לך $100 מעבר לכביש. היית מתחיל לרוץ, פותח מברים. אבל מה? רנדום ביהדות. אין רנדום. אז עכשיו תראו דבר מדהים. אשרי האיש אשר לא הלך, הוא מדבר בשלוש לשונות. לא הלך, דרך חטאים לא עמד, הלך, עמד, ובמושב לצים לא ישב. למה? זה מקרה שהוא החליף 3 פעמים את הלשון? ודאי שלא. קודם כל, יש 3 סוגים של חוטאים. אלה שרצים לדבר עבירה תמיד.
בוא, יש משחק בשבת. ישר רץ למכונית כמו אריה. יש כאלה שאוהבים לשבת, כל היום שחק שש בש, לעשן, לא לעשות שום דבר עם החיים שלהם, רק לדבר לשון הרע ורחילות. אין להם. זה נקרא יושבי קרנות. ויש כאלה שעומדים במקומות שאסור לעמוד. דיסקוטקים, מקומות, השם ירחם. עומדים לפני פסלים, שתחווים לפסלים, כל מיני דברים כאלו. אם היית כותב רק עמד, היו באים החכמולוגים, אומרים, טוב, אני יושב, אני לא עומד. הוא לא דיבר עליי. אם היית כותב ישב, היה אומר, טוב, אני עומד. אני לא יושב שם אף פעם, אני רק על הדרך עומד לדקה, מסתכל והולך. אני לא ממש יושב איתם. אם היו אומרים יושב ועומד, היה אומר, טוב, אני על הדרך רק. אני רק עובר משם. אני רק חוצה את הרחוב משם, איפה שעומדות הבחורות וזה. אני לא באתי לשם על מנת לחנות שם. אני עובר משם. סגר אותך מכל הכיוונים. מה זה מושב לצים לפי התורה? בעברית מודרנית לצים זה ליצנים. לץ, אוהב לעשות צחוק, בדיחות, להיות מטופש. זה לא מדויק. זה לא מדויק. זה אמנם נכלל בתוך ליצנים וכו'. זה נכלל, כן? אבל שכתוב לץ, אתם יודעים מה הכוונה? מה זה מושב לצים? כדורגל, תיאטרון, קרקס. קיצור כל הדברים החילוניים, כל הבידור שלכם. כל התרבות היוונית החילונית המקולקלת, זה נופל בקטגוריה של מושב לצים. משחקי כדורגל, משחקי כדורסן, פצחים גרעינים עם הישבן בחוץ, זורקים על השחקנים תפוזים, כללים את השופט, מסכנה אמא של השופט, כל העולם ברך אותה. בלשון סגי נאור, כן? אז זה התרבות המקולקלת שהשמידה לנו את המדינה והרסה כל חלקה טובה, כן? תרבות יוון. אבל אומר לך דוד המלך, אתה רוצה להיות צדיק, יש רק דרך אחת. תחליף מיד את החברה המקולקלת שגדלת בה. אברהם, כשברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אבא שלך עובד אלילים, עזוב אותו. אבא שלך חילוני, עזוב אותו. טלוויזיה בבית, כל היום סרטן בבית. כל היום כללות, כל היום בחורות ערומות, כל היום לשון הרע, כל היום ביטול תורה, כל היום ליצנות, כל היום עושים צחוק מרבנים, כל היום מוצאים לאנשים שם רע, רוצחים להם את החיים והורסים לילדים שלהם את העתיד. זה יושב לך בבית מהבוקר עד הלילה כל היום. אתה לא יכול להיות במקום כזה. איך תהיה צדיק? לא היה אחד בהיסטוריה שיש לו טלוויזיה בבית ונהיה צדיק. לא היה ולא יהיה לעולם. אין. מקום שאתה נכנס ואתה רואה טלוויזיה בסלון, זה לא צדיק הבן אדם הזה. יכול להיות בן אדם נחמד, יכול להיות שומר שבת, יכול להיות בעלת בית כנסת, יכול להיות שנותן צדקה, הכל יכול להיות. צדיק הוא לא. למה מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא אלרגי לזוהמה הזאת. הוא לא יכול לשמוע שרוצחים אנשים ומקללים. עכשיו, לפני כמה ימים היה איזה מאמן כדורגל, מישהו אמר לי, הוא אומר לי, אם אתה היית שומע איך הוא דיבר, אחד מכובד בארץ, בספורט, שמו את זה ביוטיוב, הוא אומר, אם היית שומע איזה חילול השם, איזה אוהד, התקשר לקלל אותו, ובסוף יצא שהמאמן, שהוא חינוכי, דמות חינוכי, הוא אומר, מימיי לא שמעתי זוהמה ולכלוך מפה של בן אדם כמו מאותו אחד. לא יודע מי זה, אני לא מכיר אותם, אבל הוא אומר לי, אם אתה היית שומע, אומר לי, אני אומר, הבן אדם אומר לי, אני בתור 13 חילוני, שקצת מתחזק, אחרי כמה שניות לא יכולתי כבר לסבול את זה, חיביתי את זה. אז אומר לי, אתה לא מאמין, זה דמות תרבותית מרכזית, זה מאמן של קבוצה חשובה, הוא נותן הוראות, הוא בוס. אומר לי, אם היית רואה איזה זוהמה, ומה הוא עוד אומר לי? הוא אומר לי, אבל הבית של הקבוצת כדורגל, שאלו אותו, איך אתה מעסיק כזה חילה? מה הוא ענה? אין שום פסול במה שהוא עשה. זה נבלה, זה טריפה. אז אני מראה לכם, אומר לך דוד המלך, כל עוד לא תתנתק מהחברה הזאת, לעולם לא תשתפר. אבל רבי, זה בן דוד שלי, זה אחי, זה גיסתי, זה לפעמים ההורים שלך, זה אחי, זה הבנים שלך גם. אין מה לעשות, חייבים לחתוך בבשר. אתה רוצה להציל את הנשמה שלך, תהיה סימפטי להוא ולהי ולזה, כלום לא יישאר ממך. כל אלה שנשארו רגל בעולם העולם האמת ורגל בעולם הבלוף, לוקח כמה שנים, הם מתמוטטים, ולא רק זה, גם הם נהיים פושעים הכי גדולים נגד התורה. שבאים אומרים לה, למה חזרת להיות חילוני? האמת, גיליתי סתירות,
יש דברים שלא מסתדרים לי, זה לא פשוט, שום דבר, הכל דברי הבל ושקר. פשוט מאוד, אתה לא רצית לוותר על השקר ועל התאוות ועל הבחורות ועל הסמים ועל המוזיקה החילונית ועל הליצנות ועל הקומדיה ועל הכדורגל ועל כל החבר'ה שלך שהולכים לים ערומים, לא רצית לוותר על זה, היה קשה לך. בצד אחד אתה יודע, כשבחו אמת, יש אמת, אנחנו בניסיון, יש עולם הבא, יש דין ויש דיין, אז אתה לא יכול גם להתעלם מזה. מצד שני, קשה לך לוותר על הזוהמה ועל התאוות שלך, אתה מכור לעולם הבלוף. פורטוריקניות, בחורות, אני לא רוצה לנבל את פי מה אנשים עושים היום. כן, אז מה קורה? מצד אחד אתה רוצה להיות צדיק, מצד שני אתה חי בסדום, ואתה אוהב את הסדום, אתה תאוות האלה, אתה נמשך אליהם. אתה לא חותך, אתה לא תחזיק מעמד. אי אפשר לחיות בשני העולמות. אי אפשר, בא זה ומתמה את זה. אין, לא, אין מציאות כזו. הגמרא אומרת, ריש לקיש היה ראש השודדים, ראש המאפיה. הוא קפץ לים, ראה אחד שוחה מרחוק, חשב שזה אישה, היה לו שעפאות ארוכות, והיה יפה תואר, ולא היה לו זקן. היה נראה כמו אישה יפהפייה מרחוק. אמר, אישה, כתפיים חשופים במים, וואו, לפני 2000 שנה, איפה יש כאלה דברים? קפץ כמו אריה, התחיל לשחות בנחל, פתאום הוא מסתכל, רואה איזה גבר. כל הגברים היה להם זקן, אבל זה לא היה גודל לו זקן, רבי יוחנן. היה יפה תואר כמו אישה. אומר לה, אני יודע למה באת עד לפה. אתה חשבת מרחוק שאני אישה שוחה פה בים, נכון? מקווה וזה. אומר לו, כן, כן. אומר לו, אל תדאג, יש לי אחות הרבה יותר יפה ממני. אם אתה תבוא לישיבה איפה שאני מלמד, ואני אתחיל ללמד אותך א' ב' כל מה צריך, ואני אראה שאתה רציני, אני מבטיח לך לשדך את אחותי אליך. והוא הלך. ומתוך זה הוא התחיל לבוא לישיבה, ועזב את עולם הפשע, והיה ענק, היה לו מוח חריף מאוד, התחיל להשקיע במקום בשטויות בתורה, ונהיה גדול הדור. ריש לק, רבי שמעון בן לקיש, עשו לו כינוי, ריש לקיש קראו לו. ריש לקיש. שומעים? הגמרא אומרת, כל מי שריש לקיש דיבר איתו ברחוב, היו רצים כל העשירים לתת לו כסף שישקיע להם בריל אסטייט. שומעים? יש בריל אסטייט פה בקווינס, איזה 100 משרדים. יש אחד, חילוני, יותר ישר מכולם. חילוני, קיבוצניק. אני, היה לי הזכות לגור איתו בדירה לפני 20 ומשהו שנה. גרנו רומייטס ביחד. יותר ישר מכל אלה שזכיתי להחזיר אותם בתשובה. חצי מהמשרדים האלה חזרו בתשובה מהשיעורים שהיינו עושים פה בקווינס, לפני 15-17 שנה. כמעט כולם. שומרי שבת. אבל הם לא הצליחו לצאת מעולם השקר והגנבות והבלוף. אבל זה מטבעו ישר. פעם הוא היה אז ישר, הוא יהיה ישר, זה לא משנה איזה דת הוא יהיה, זה האופי שלו, בינם ישר. נהיה לו שם טוב. ככה היה ריש לקיש. אם הוא היה מדבר עם מישהו, כולם רצים, קח כסף, תקנה, תיתן לי אחוזים, תן לי רווח. אז שואלים, מה? מה עם חוזים? מה עם עדים? מה, אתה סומך עליו? תן לו $200,000 ואתה סומך על העיניים שלו? מה? יש יצר רע, אולי בן אדם ישר יתעורר לו היצר פתאום, יגיד, שמע, אני עד עכשיו הייתי ישר, אבל זה $1,000,000. זו הזדמנות לכל החיים. לחוץ עליו היצר, גם אם הוא מטבעו לא גנב, יש כאן חששות, לא פחדו. אז אמרו, הגמרא שואלת, למה? אומרים, ריש לקיש, מהיום שהוא חזר בתשובה, הוא חתך מהעולם שלו. הוא לא דיבר עם אף בן אדם רשע יותר. מילה. לא דיבר איתה, עזוב, לא רוצה להתקרב אליך בכלל. רק היה הולך ברחוב, מישהו היה יודע שהוא צדיק גמור, היה מדבר איתו. השירים ראו שהוא מדבר איתו, זה בחיים לא יגנוב. רצו אליו ישר, בוא נעשה הסכם, כך. תיקח כסף, תשקיע. איך זה היה? למה? הוא יצא מהעולם שהוא חי בו. גמרא אומרת, באו לרבי יוסי בר קיסמה, השירים בעיר אחד שלא היה שם רב. אמרו לו, רצונך שתבוא ותדור עמנו, בוא תהיה, תגור אצלנו, ניתן לך בית, ניתן לך משרתים, ניתן לך יעלומים, פנינים, כסף, מה שאתה רוצה, אנחנו עשירים. בוא אלינו, תלמד אותנו תורה, בוא תגור איתנו. אמר, אם תיתנו לי את כל הכסף והזהב שבעולם, אין אני דר אלא במקום של תורה. אני לא בא לגור איתכם אתם. כדורגל, בחורות, ערומים ברחובות, זה זוהמה, אני לא רוצה להיות לידכם בכלל, לא רוצה לעמוד לידכם. בושה בכלל לעמוד לידכם. אתם מדברים איתי לגור איתכם באותו בניין? מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא מקיא מהאנשים האלה, עם כל הכבוד להם, ואני אוהב אותם, שלא תבינו לא נכון. אני גם לא בא לזלזל פה באף אחד. אני גם לא מדבר באופן אישי על אף אחד. כל אחד והחבילה שלו ואיך הוא גדל ומה לימדו אותו. אבל המהות
של העולם הזה, של החוסר צניעות, של השקר, של הניבולי פה, של כל הבגידות, של כל האינטרסנטים, וכל הזוהמה הזאת שיש בעולם הזה, ונקמות, ואחד קונה אוטו, סורטים לו את האוטו, ואחד בשתיים בלילה מנגן מוזיקה, למרות שאיזה זוג זקנים ניצולי שואה רוצים לישון, ומצפצף עליהם, והם דופקים לו בדלת, ומה שקורה היום בעולם הזה בלי תורה, זה נוראי. תדעו לכם, יש הרבה אנשים שבאים לשבת אחת אצל משפחה שומרת מצוות, הם רואים, הם לא קיבלו בכלל הוכחות, לא היו בסמינר, יש להם המון קושיות עם התורה בכלל מבורא עולם, אבל הם רק ראו שבת אחד אצל איזה משפחה נחמדה, ככה עם ילדים טובים, מכובדים, איך הם כולם חליפות, עניבות, איך הם מדברים, איך בשולחן דברי תורה, איך כולם שרים, איך אחד כולם אומרים את השולחן, איך כולם מכבדים את ההורים, הם מקבלים הלם. אני היה אצלי בבית איזה אחד טייקון נדלני פה מהאזור, טייקון. לפני בערך 15 שנה בא אליי לסוכות. עשיר כקורח אז הוא כבר היה. הוא בא עם שני ילדים, בן ובת ואשתו. בא אליי לבית, אז הוא בא לשיעורים שלי, התחזקו, התחילו לשמור שבת, הזמנתי אותו לסוכות. חג, הבן שלו הביא איזה רובה כזה, שיורה כל מיני דברים. ועכשיו עומדים בקידוש בסוכה. אז הוא קורא לילד שלו, הילד שלו היה בן 11, 12, אולי בר מצווה כבר, אני לא זוכר בדיוק, בערך זה היה הגיל. אז מתחננים איזה 10 פעמים לילד שיבוא רק ל-5 דקות לשולחן הקידוש, לתת לכבד, אבל הוא לא מעניין אותו, הוא רץ, יורה, לא אכפת לו מהם, הצעצועים שלו. בסוף אבא שלו קצת, איך אומרים, שיחק אותה קשוח. בוא! מה עשה הילד? הוריד את הנעל שלו, העיף על אבא שלו ליד כל האורחים, בנס לא פרע לו בפרצוף. כל האורחים, מסכן האבא הזה, כל כך ריחמתי עליו באותה שנייה. הוא לא ידע איפה להתחבות מהבושה. תאמינו לי, הוא לא היה רחוק מלקבל התקף לב. התחיל ככה הידיים שלו לרעוד מהבושה. עכשיו, אם הילד עושה את זה ליד הרב, ליד האורחים החרדים בשולחן, בסוכה, מה הוא עושה לו בבית? תחשבו מה הוא עושה לו בבית. זה מנת חלקם שאלה שבגדו בהשם. גידלו דור של עשבים שוטים, שלחו אותם לבתי ספר קומוניסטים, שונאי השם. אחר כך הם באים אומרים, כבוד הרב, יש לי בעיה, בן שלי רוצה להתחתן עם החבר שלו. אתה יכול לעזור? שלחת אותו לבית ספר שהמורה שלו כזה, שכל מקום שהוא הולך יש כאלה מסביבו. מה אתה עכשיו בא לרב אחרי 20 שנה שיציל אותך? ככה גידלו את הילד, שזה מאוד נחמד, זה במודה, זה סטייל, זה קול. מי שלא כזה לא נורמלי. ככה מלמדים בארץ היום. אז מה אתה רוצה? כל אחד יש לו תאילנדית, כל אחד יש לו איזה אחת וזה, אז מה אתה, רוסיה, מאוקראינה, איזה, 3/4 עולם כבר היה איתה, פתאום עשה אותה אשתו. אז מה עכשיו אתה רוצה? ככה גידל את הילדים, זה, מה, אתה נכנס למיטה חולה, מה אתה מצפה? אומר לך דוד המלך, אתה רוצה להצליח בחיים? אל תהיה חצי חצי, תעבור לאזור מהר, תלך למקום שיש ישיבה קשרה, אנשים קשרים. מה עם ההורים שלך? תכבד אותם, יש לך כסף, תן להם. מבקשים ממך עזרה, תרוץ לעזור להם. לערוץ, לכבד, לעזור, לתמוך, אין שום בעיה. לגור, סרטן, אתם תגמרו אותי. לא בגלל שאתם אנשים רעים, כי זה התרבות שלכם, אתם לא יודעים משהו אחר. כל פעם שאני נוסע לארץ, 3-4 ימים אני נמצא באזור של ההורים שלי, הולך לי החשק ללכת לבית הכנסת. שזה דבר שכמו איך אומרים, כמו שאתה צריך לאכול, זה דבר של מה בכך, מי בכלל חושב לא ללכת לבית כנסת. רק האוויר המזוהם של הרחוב, ויעיד אדון קארו פה, של כל האוכלי חזיר וכל האוקראינים הנאצים שהביאו מ... שהביאו... לא רוצה להוציא שם רע לעיר הזאת. לא משנה איפה. שומעים? כל הארץ היא כזאת. מה? כל מקום, כל מקום. בקיצור, רק מהאזור שם שפתחו חנויות חזיר, ואתה כבר לא שומע עברית, אתה רק שומע שפות של גויים, וכל מה שהולך שם, וזה רק מהאווירה, הרי למה קוראים לאווירה אווירה? זה בא מהמילה אוויר, שהעבירות שאנשים עושים מזהם את האוויר מבחינה רוחנית, לא מבחינה פיזית שאתה נושם אשן של מכוניות, לא. האוויר מזוהם מהעבירות של האנשים, כמו שהרמח"ל כותב. כל העבירה שהאדם עושה משפיעה עליו ועל כל החומר שמסביבו. וכבר הוכיח את זה המדען הדוקטור היפני, כמו שאני מראה בהרצאת תורה ומדע מספר 2. שמים שעמדו ליד אנשים שקיללו, הקפיאו אותם במינוס 274,
מקום שכל היום אמרו דברים רוחניים וברכות ודברים של שלום, המים יצרו צורות של יהלומים הכי מדהימים שהיו אי פעם. מסתכלים עליהם במיקרוסקופ, נשארים המומים. הכל בצורה של מגני דוד, מרוניינים, משולשים, עיגולים, פלא, פלא פלאים, פיקאסו לא היה מצייר כאלה יצירות. רק מהדיבור של האנשים שדיברו יפה ליד המים האלה. ובחדר אחר כל היום קיללו, שום צורה לא יצא. הכל מרוח. סטודנט תומר אביאב באוניברסיטת בר אילן, תחפשו אותו בגוגל. סטודנט בישראל, ישראלי. שהוא שמע שהוא היה מסורתי, הסטודנט הזה, הוא באוניברסיטה של הרבה כיפות סרוגות, הוא שמע שיש כזה דבר שהרמח"ל אומר שהעבירות של היהודי והאנשים שעושים בעולם, זה משפיע על החומר, על המולקולות, על האטומים שבחומר. הוא אמר ככה, עשה ניסוי, לקח זרעים של שועית, שם אותם על צמר גפן רטוב, שם זרעים של שועית בחדר אחר, גם כן עצמר גפן רטוף באותם הציצים, ושם בחדר אחד 10 חבר'ה שיקראו תהילים בתשלום, שם מחקר מדעי, שם בחדר השני 10 אנשים שכל היום יקללו אחד את השני. זהו. 3 שבועות ניסוי, מדעי, זכה להכרה בינלאומית. בחדר שקראו תהילים, הזרעים גדלו ישר, נבטו, עלים יפהפיים, בחדר שקיללו שום דבר לא גדל. כל מצ'וכמת נפל, שום דבר לא גדל. מחקר מדעי, לא סיפורי עלי בבא, איזה בבא מקובל מעין חרוד מספר. תומר רביאב, סטודנט בבר אילב. טוב מאוד, תבדקי עכשיו, בשידור חי. תומר עם תף, תומר רביאב. אתה פוחד פתאום מהמצלמה. שומעים? אתם יכולים לתת לי לגמור את המזמור, יש עוד 3 פסוקים. אומר דוד המלך, שמעו טוב, כי אם בתורת השם חפצו, זאת אומרת, הוא חפץ בתורה של השם. מה זה כי? זה הפוך ממה שאמרנו קודם. ובתורתו יהגה יומם ולילה, תורת השם הוא ילמד יום ולילה, והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, בעת שלו בזמן, ועלה הוא לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. אומר לך דוד המלך, מי שחי איפה שהצדיקים והולך בדרך השם ולומד תורה כל יום, הוא כמו עץ שגודל במים. השורשים שלו עמוק באדמה, אבל יש נחל מתחת. כל הזמן יש לו מים. הוא גודל וענק, פירות, הכל יפה וירוק תמיד. אף פעם לא נובל כלום. אבל מי שמנותק מהתורה, שימו לב מה, לא כן הרשעים. כי אם כמוץ, מוץ זה קש שאף ברוח, בסערה, מוץ, קש. כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט. שומעים? על כן לא יקומו, לא תהיה תקומה, זה הכוונה, לרשעים ביום הדין. איזה יום הדין? לא, יום הדין הסופי ביום שמתים, שאז מחליטים לאן שולחים אותך לנצח. וחטאים, הכוונה חוטאים, בעדת צדיקים. כי יודע השם דרך צדיקים ודרך רשעים תובד. הדרך של הרשעים מוליכה אותם לאבדון. מה זה רשע על פי התורה? אחד שהוא לא שומר את חוקי התורה במזיד. יודע שאסור להתגלח בתער, מתגלח בתער. יודע שאסור לחלל שבת, מחלל שבת. יודע שאסור לשקר ולגנוב ולרמות ולאנוס ולעשות כל מיני דברים שאסור, ועושה. בשיטה, אלה נכשל פה ושם, לכולנו יש תאוות ויצרים. אבל בשיטה, כל יום תער, כל יום גונב בביזנס, כל יום עם קריסטין, כל יום וכולי וכולי וכולי. אז אחד כזה נקרא רשע, גם אם הוא אדם מאוד מלומד, בעל תואר אקדמאי, מאוד נחמד, תורם לוועד למען החייל, היה חייל קרבי שמסר את נפשו למען המדינה במלחמת שלום הגליל,
וכל מיני תוארים יש לו במשרד, שהוא מאוד מאוד זכה בכל מיני פרסים של אני יודע מה, אבל מחלל שבת, מתגלח בתאר, לעולם לא מתפלל, כיפור זה לא כיפור, שום דבר, חגים זה הכל אצלו בדיחה, זה רשע גמור, שאין לו חלק לעולם הבא. מה יעזור לו הנחמדות שלו? יתנו לו בעולם הזה כמה סוכריות, אבל אין לו כניסה לחיי העולם הבא, ודאי שלא. חלל שבת כתוב עליו, נחרטה הנפש ההיא. אומר לך, זה דוד המלך, זה לא אני, לא בשמי. אומר לך דוד המלך, חביבי, דרך הרשעים אין לה תקומה, היא מוליכה אותם לאיבדון נצחי. לא זמני של 20 שנה פשיטת רגל. איבדון נצחי, לא לשכוח את המילה נצחי, בזה הכל תלוי. אם זה היה רק בעולם הזה, לא הייתי בא לפה בכלל. מה יש לי עכשיו שכנע אתכם להתחזק? בסדר, תחיה פה מה שיקרה, יקרה, נגמר, כולם מתים בסוף. איבדון נצחי, הנשמה שלך לא נכנס לאן שהיא צריכה להיכנס, אתה יודע מה זה, איזה מחיר זה? אם אתה שומר שבת, אז כן. אם אתה שומר שבת, כבר עלית ב-60%, ברגע, מ-0 ל-60. יש עוד דברים. זה ששומר שבת והולך רוצח, אז מה זה פתרון? לא, אבל לא רוצח כל יום, כאילו רוצח פעם שבוע. אתם יודעים, בחג שבועות, יש איזה חסיד אחד עם זקן וכובע שחור, הלך לבית ספר נורדו, אני חושב, בתל אביב. אם אני זוכר נכון, זה היה נורדו, מקום של כל השמאלנים, והוא מבקש מהמנהלת לתת דרשה בערב חג שבועות. אומרת לו, השתגעת? אני רק אכניס אותך ככה עם הכובע, יפטרו אותי תוך יום. הוא אמר לה, גברתי, אני רק אדבר על חג שבועות. תגיד לי שהזמנת מרצה אורח, לדבר על שבועות, מה? אז היא אמרה, אנחנו מלמדים כבר על שבועות, מה, אנחנו לא גויים? אז הוא אמר לה, לא, אבל יש קצת סודות שלא יודעים אותם. תאמיני לי, לא תצטערי, 10 דקות תני לי. היא אומרת, אני יודעת למה אתה רוצה. אתה רוצה להחזיר אותם בתשובה, אתה רוצה לדבר איתם על שבת. אדוני, אתה צבח אותי. הייתה אישה מנומסת, אבל אדוני, אתה צבח אותי. הוא אומר לה, לא, לא, אני חותם לך על נייר. שאני מתחייב, הנה, אני חותם לך, תראי להם. אם אני לא יעמוד בהסכם, תראי להם שרימיתי אותה. אני חותם לך שאני לא אגיד מילה לחזור בתשובה. לא שבת, לא תפילין, לא כשר, כלום. אומרת לו, בסדר, 10 דקות על השעון. אתה מבטיח, כן? רעדה ככה, היא עומדת בצד. הוא בא לבית ספר, אמר, ילדים, היום באתי ללמד אתכם קצת על שבועות, למה אוכלים מאכלי חלב בשבועות, למה יש חג כזה, מה קיבלנו מהקדוש ברוך הוא בהר סיני, טוב, מדבר דברים כלליים לזה. טוב, נהיה 9.5 דקות. הוא מסתכל, נשאר לו 30 שניות. הוא אומר, טוב, נשארו לי 30 שניות, אני רוצה לדחוף עוד שאלה פה. אמרו, כן. אומר, ילדים, אתם יודעים מי כתב את הספר הזה? ככה, תהילים הוא מחזיק. אומרים, מי? אף אחד מהם לא ידע, 400 ילדים חילונים בתל אביב. כולם מסתכלים עליו ככה. אומר להם, אני אתן לכם רמז. דוד? כולם צעקו, בן גוריון! המורה לא ידעה איפה להתחבא מתוך בושות. ביציאה, אומר לה, היא אומרת, אני מאוד נבוכה, אני לא ציירתי לעצמי שהבורות היא עד כדי כך עמוקה, כבוד הרב. אמר לה, את חייבת להסכים איתי שאני צריך לבוא כל ערב שבת ל10 דקות ללמד קצת בסיס של יהדות. הרב עצמו, איך הסיפור הזה התפרסם? הרב שלו שואל אותו, תגיד, איך נותנים לך להיכנס לבית ספר חילוני בתל אביב? זה פרס נובל. לא מכניסים אף חרדי לבית ספר חילוני. הוא מוקצה מחמת המיוס. איך נותנים לך לדבר לחילונים ככה עם הזקן שמלא? היית איזה מודרני, בלורית. בסדר, הרמת עליהם, שיחקת אותה רפורמי. אבל איך נתנו לך ככה עם הזקן לבוא? הרב שלו שואל אותו. אז הוא סיפר לו את הסיפור, איך הוא הסתנן. שכנעתי אותה על שבועות, חד פעמי, ומתוך הבושה נתנה לי לספר קצת על שבוע, על כל שבת. ברוך אדוני לעולם, אמן.